הבאים כולם להרצאה של אנדרואיד אקדמי, חזרנו. אז אני הולכת להעביר באמת הרצאה על יוני טסטינג. אני ניצן, ניצן ורבר, ויאל, בוא נתחיל. אז אני אגיד כמה מילים על עצמי. ככה, אז אני מפתחת אנדרואיד כבר כמעט 7 שנים, או קצת יותר מ7 שנים האמת היא, וגם לאחרונה מי שעוקב גם עברתי לפלאטר. אני גם מנטורית באנדרואיד אקדמי, ואני מאוד מאוד שמחה על זה, ואני גם עובדת בתיקל, שזו חברת תוכנה שבעצם, היא בעצם חברת תוכנה שעובדת עם חברות מוצר. כלומר, אני אחת מהמומחיות של תיקל, ואנחנו עוברים ככה בין חברות ומפזרים את אבק הפיות שלנו. אני בעצם, ההיסטוריה שלי כוללת כל מיני סטארט-אפים שעבדתי בהם גם בארץ וגם בברלין, שם גרתי כמה שנים. פעם ראשונה שנתקלתי בכל הקונספט של יוניטסטינג היה לפני 5 שנים, שבעצם פשוט התחלתי לעשות יוניטסטינג לאיזו אפליקציה שעבדתי בה. אחר כך כבר נחשפתי לאפליקציה שהיא בסקייל הרבה יותר גדול, בסאונדקלאוד, שהיא חברה שיש לה הרבה מאוד יוזרים לכל המוצרים שלה. באמת, מאז אני, בעצם כל מקום שאני נמצאת בו וכל מקום שאני עובד בו, אז אני מאוד אדווקט מאוד מאוד גדולה לכתיבה של יוניט טסטינג, של טסטינג, של קואליטי של קוד. בעברי הרחוק הייתי גם QA, אז ככה הנושא הזה קרוב לליבי. אז יאללה, בוא נתחיל. אז בוא נתחיל להסתכל על הפירמידה הזאת. אז כשאנחנו מדברים על איזשהו טסט קוברג', אז אנחנו מדברים בעיקרון על הפירמידה הזאת. אנחנו מתחילים, הכי הרבה בדיקות שאנחנו צריכים לכתוב זה בעצם הבדיקות יוניט טסטינג. הרבה יותר מהיר לכתוב אותם גם, אבל גם הבדיקה היא הרבה יותר מבודדת. אחר כך אנחנו מדברים על אינטגריישן טסטינג, ובאנדרואיד זה קצת תואם למושג של אינסטרומנטיישן טסטינג, שזה באמת גם להסתכל קצת יותר על דברים שנוגעים בפריימוורק, וגם כבר בדיקות שהם כזה מדבר עם הצרה, שמדבר עם הדאטאבייס, דברים שהם קצת יותר, כאילו כמה פעולות מורכבות שמתבססות על היוניט טסטינג, ואחר כך יש לנו כבר בדיקות של UI, ששם גם יש לנו הרבה פעמים אנשי QA, אנשים שעושים בדיקות ידניות, ששם אנחנו באמת, אם נרצה לעשות את זה אוטומטי, אז אנחנו נרצה למצוא כל מיני פלואים ספציפיים שאנחנו מן הסתם לא רוצים, שהם מאוד חשובים לאפליקציה שלנו, אנחנו לא רוצים לחזור עליהם, ואנחנו נרצה לעשות כל מיני פלואים כאלה בסיסיים של האפליקציה. מגניב, אז בואו נתחיל. אז מה זה בעצם יוניט טסט? מה זה יוניט? אז יוניט זה היחידה הקטנה ביותר שאנחנו יכולים לבדוק אותה בקוד שלנו. כשכל יוניט, אז יש בעצם, יכול להיות כמה אינפוטים, ואיזשהו, בדרך כלל איזשהו אוטפוט אחד שיוצא מהיוניט, מהיחידה שלנו. אבל שוב, זה הגדרה מאוד לוס, בגלל שאנחנו בעצם יכולים להגדיר מה זה יוניט בשבילנו. אז בעצם, מה שאנחנו רוצים, המטרה בעצם זה שאנחנו נעשה איזושהי ולידציה ליחידה הזאת. אנחנו בעצם מניחים שמשהו, שהיחידה הזאת עובדת בצורה מסוימת, ואנחנו רוצים להוכיח את זה. זה מה שבעצם אנחנו נעשה ביוניט טסטינג. אוקיי, אז בשביל מה זה טוב לנו בעצם לעשות את הטסטינג? אגב, אני רוצה לציין שאני בעיקר אתעסק ביוניט טסטינג שהם לא אינסטרומנטד, אבל עוד מעט אנחנו נגיע לזה. באמת היה לנו שני קוד בייסס, אחד ב-iOS ואחד באנדרואיד, והמשימה שלי הייתה להפריד את הלוגיקה מהקומפוננטה של אנדרואיד, מהסרוויס, וזה פשוט הפך את הקוד להיות הרבה יותר טוב, בעזרת זה גם מצאנו המון המון שוני בין שתי הפלטפורמות, כלומר דברים שעבדו בצורה מסוימת ב-iOS, עבדו בצורה אחרת באנדרואיד, היו לנו ממש חוסר תאימויות, ובזכות זה שעשינו את ה-unit testing, אז באמת הצלחנו לעלות על כל הטעויות האלה, כלומר לא הבנו לפני זה למה קורות. שנייה. אוקיי, אז זה גם יכול להגדיל לנו מאוד את הביטחון שלנו בקוד, אז לדוגמה, כשעבדתי בסאונדקלאוד, זה היה באמת קפיצת מדרגה בשבילי, עבדתי על קוד בייס שעבדו בו עוד 13 מתכנתים, באותו זמן כולם דוחפים לריפוזיטורי, האפליקציה הייתה כבר יחסית מבוגרת, היא הייתה כבר בת 6, עבדנו עם ג'נקינס, שזה איזשהו CI, שזה Continuous Integration, זה כאילו מערכת שמאפשרת באמת כל פעם שמתכנת או מתכנתת דוחפים לברנץ' בריפוזיטורי, אז מריצים ביל של האפליקציה, ואז בעצם מריצים את כל הבדיקות שכתבנו לאורך כל חיי הפיתוח של האפליקציה,
ובאמת מה שגרם לזה שאנחנו יכלנו להסתמך על זה שכתבו בדיקות לכל הקוד הזה לפני שאנחנו הגענו, ואנחנו יכולים להסתמך על הקוד הזה ממש כמו לגו. כלומר, אנחנו מניחים שהקובייה הזאת עובדת, אנחנו יכולים לבנות עליה ועליה ועליה בה, ובאמת לחוש איזשהו ביטחון שהקוד שלנו עובד, וככה מתבסס על דברים שכבר בדקו אותם. דבר נוסף זה שזה ממש מוריד לנו את העלות של הפיתוח. עכשיו, אני אתן לכם שנייה לבהות בגיף המטורף הזה, שזה כאילו איך שמשתמשים, ישתמשו במוצר שלכם, שאין לכם מושג, ואז אני אעביר לפה כדי להפסיק את הגניבת תשומת לב הזאת. באמת, העלות של הפיתוח היא הרבה יותר נמוכה. אמנם אתם יכולים להגיד לא, אבל זה לוקח הרבה יותר זמן, וצריך לכתוב עוד קוד, אבל בעצם אני יכולה לתת לכם דוגמה למה אם נכתוב את הבדיקות, אז אנחנו נוכל ממש לחסוך כסף לחברה. למשל, באחת החברות שעבדתי בהן, אז היה לנו רק QA, לא היה אוטומציה עדיין, עד שאני יצרתי את האוטומציה, אז באמת ה-QA בדקו תמיד בסביבת סטייג'ינג, ולא בדקו בסביבת פרודקשן, ומה שקרה זה שאחד המתכנתים בטעות שינה איזשהו משתנה בסביבת פרודקשן, זה יצא לחנות, ואנשים ניסו לעשות לוגין למערכת, ופשוט לא הצליחו. אנשים רצו לעשות אונבורדינג למערכת, ופשוט לא הצליחו. אז אתם יכולים לתאר לעצמכם שעסקים ממש לא מעוניינים, שאנשים לא יצליחו להשתמש בשירותים שלהם, ולכן אפשר ממש להימנע מזה על ידי זה שאנחנו נעשה את הבדיקות האלה לעצמנו, אפילו לפני שזה מגיע ל-QA. דבר נוסף שחייבים לציין לטובת הטסטינג, זה שפשוט זה הופך את הפיתוח ליותר מהיר. נכון, אנחנו צריכים לכתוב עוד קוד, אבל אם פעם, מה שהיה קורה זה שכמו שאתם רואים בציור הזה, אנחנו היינו מפתחים, ואז בעצם נותנים את זה, שמים את זה בריפוזיטורי, ואז באמת בודקים לנו את הקוד. אז עכשיו אנחנו מדברים על מצב שבו אנחנו, תוך כדי הכתיבה, אנחנו כבר מריצים טסטינג, ואז אנחנו מוצאים את הבעיות, ואז אנחנו משפרים ושוב מריצים טסטינג, ובעצם אם קודם כל הזמן הזה היה מוקדש רק לפיתוח, ואז בסוף התהליך היינו עושים את הבדיקה, עכשיו התהליך הוא חלק, התהליך של הבדיקה הוא חלק מתהליך הפיתוח, זה יכול לעזור לנו גם בתור מתכנתים, זה משפר את האיכות של המוצר. סיבה האחרונה שאני רוצה להתייחס אליה, זה פשוט הופך את הדיבאגינג להיות הרבה יותר קל. כלומר, אתם רואים בדיוק איפה הטסטים נופלים, ואתם יודעים לאן ללכת. בעצם הזכוכית מגדלת ממש מכוונת לנקודה מסוימת, איפה שהטסטים נפלו, שם באמת אנחנו צריכים להתרכז. באחת החברות שעבדתי, אנחנו התעסקנו המון בפלייברס, בגלל שהיה לנו מוצר white label, ובאמת היה הרבה מאוד פלייברס, כאשר לכל הפלייברס האלה היה להם איזשהו קוד משותף לכולם. עכשיו, הדבר הכי גרוע זה לשנות קוד משותף, ולגרום לזה שפלייבר אחד יעבוד כמו שצריך, אבל שפלייבר אחר ככה יישבר. אז באמת בזכות זה שהקמנו איזשהו מערך של בדיקות, אז כחלק מהתהליך של הדחיפה לריפוזיטורי, אז גם עשינו build, וגם עשינו את הטסטינג, ואז ככה הכנו לוודא שבאמת כשאנחנו משנים את הפלייברס, אז את הקוד המשותף, אז אף אחד מהפלייברס לא נשברים. אוקיי, אז זה החלק הראשון של המוטיבציה שלנו, למי שיש שאלות על החלק הזה. הדס, יש איזה שן שאלות? מה אחוז הזמן שלקח לפתח טסטים? אז זה באמת תלוי. לפעמים חלק מתהליך הפיתוח הוא כתיבת הטסטינג, כי נגיד הקוד שאנחנו כותבים הוא מאוד מאוד מסובך ומסועף, ודווקא לכתוב טסטינג, גם אם אתה תגיד שנגיד זה לקח לך 20% מהזמן, זה בעצם, זה לא באמת 20% מהזמן, כי זה זמן שאחרת לא היית יכול להעריך אותו בכלל, כי הוא נותן לך איזשהו כלי להבין יותר לעומק את הפיצ'ר, אז זה באמת שאלה מורכבת. אתה שואל כאילו בשביל לתעדף את זה מול מנהל נגיד? יבגני, שאלו אותך שאלה. רגע, אני אתייניות. אני חושב בגלל שהרבה מאוד מהפרויקטים שאני עובד אליהם, אז בכלל לא רוצים לעשות יוניט טסטים, כי זה לוקח זמן. עכשיו, רוב הפרויקטים שאני עובד בהם זה סטארט-אפים,
והם רוצים לרוץ כמה שיותר מהר, לא להתעכב על, על הכתיבת של הטסטים, גם יש הרבה מאוד שינויים, אז באמת אין טעם להתעסק בטסטים, כי אתה כותב טסטים, מחר מעיפים את הקוד, כולל הטסטים, וצריך ליצור מחדש. עכשיו, בפרויקטים גדולים, אני מניח שזה כבר משתלם. אז, כן. אז אני רציתי לשמוע עד כמה זה משתלם, ו... אז כמו שאמרת... יש כל מיני דעות, אז הייתי רוצה לשמוע דעה. כן. אז זו שאלה ממש טובה, וגם באמת ההבדל הזה בין סטארט-אפים לבין חברות גדולות, אני מסכימה שיש שם פער, ובאמת כמות משאבים שונה, כשאני מדברת על משאבים, אני מדברת כמובן גם על זמן. אבל הנקודה היא שיוניט טסטינג אמור מלכתחילה להיות איזשהו כלי עזר גם לך וגם לאיכות של הקוד. זה אומר שאני אומרת שבעצם גם אם החברה, היא אומרת, לא, אין לנו משאבים, אז יכול להיות שדברים מאוד מינימליים שאתה חושב שהם מאוד מאוד חשובים, אתה כן יכול לממש, כי בעצם, אתה יודע, אתה כותב את הקוד ואף אחד לא נמצא שם איתך כשאתה כותב את הקוד. אז זה אומר שיש דברים שבאמת, אתה לא עכשיו תעשה קוברד של הכל, אבל יש דברים מאוד נקודתיים שאתה תגיד שזה חשוב. אתה מבין? ואני רוצה לנסות להביא פה את היכולת שלנו בתור מפתחים, לדעת איפה אנחנו רוצים לשים את הדגש הזה. זה ענה לך על השאלה? לא בדיוק, כי לפעמים הדברים, מאוד קל לעשות את זה בכתיבת קוד, הדברים עובדים כמו שצריך, וברגע שרוצים לעשות יוניט טסטים, אז בעצם מגלים כל מיני דברים שצריך לעשות התאמות לקוד שפיתחנו, כדי שזה יעבוד ביוניט טסטים. זה כבר לוקח זמן. תראה, אני חושבת ש... אני לא יודעת מתי בזמן האחרון יצא לך להתעסק עם יוניט טסטינג, אבל אני חושבת שזה סקיל כמו שאר הסקילס בפיתוח תוכנה, שככל שאנחנו נעשה את זה יותר, אז אנחנו נשתפר בבנייה של יוניט טסטינג, וככה נוכל להיות יותר מהירים. ברור שאם אתה עכשיו מתחיל לעשות יוניט טסטינג אצל לקוח, לצורך העניין, אז ייקח לך יותר זמן, וזה לא יהיה משתלם ללקוח לשלב את זה בתוך הכתיבה השוטפת. אבל זה משהו שמאוד שווה לעבוד עליו ולפתח אותו בתור איזשהו סקיל, בלי קשר, כדי שתוכל לעשות את זה באמת יותר מהר, ושתוכל להביא value הרבה יותר מהר ללקוחות שלך. בסדר, אז בוא נתקדם בינתיים, ואם אתה רוצה עוד לדבר על זה אחר כך, אז אפשר... כן, אפשר לדבר על זה, כי אין פה תשובה נכונה. או, אין תשובה חד משמעית, אני חוזרת ומדגישה את זה, זה מאוד משתנה, כאילו, גם סוג הפרויקט, וכמה המנהלים שלך הם ככה פתוחים לדבר הזה, ואיפה אתה יכול להוסיף את זה בקטנה, ולפעמים אתה פשוט לא יכול להוסיף את זה בכלל, אבל אני חושבת שכן תמיד שווה לשאוף לעשות את זה, כי אני הרבה מאוד מקומות הגעתי ובאמת לא היה את זה, אבל לא הייתה באמת סיבה טובה לא לממש את זה. זה סתם איזשהו, הרבה פעמים זה איזשהו פחד מדברים שאנחנו לא מכירים, שזה בהרבה מאוד תחומים שאנחנו לא מכירים, זה תגובה אנושית מאוד מאוד טבעית. אוקיי. 20% מהזמן בסטארט-אפ זה הרבה מאוד זמן, וברגע שאתה אומר ללקוח שאני רוצה לעשות טסטים, וזה פלוס 20% לפחות, אז צריך להסביר לו טוב מאוד למה זה משתלם לו. נכון. וזה באמת עלינו, חובת ההוכחה להסביר את זה. ואם אנחנו לא נאמין בזה בעצמנו, אז יהיה לנו הרבה יותר קשה להסביר את זה. טוב, אז בוא נתקדם קצת, ואז נראה אם אנחנו יכולים להסביר את זה יותר טוב. אני קצת אגע בטכני של איך אנחנו עושים יוניט טסטים. אני רוצה לעמוד על ההבדל בין אנדרואיד טסט לבין טסט. מה זה אנדרואיד טסט לעומת טסט? שבאנדרואיד טסט באמת יש לנו... טסטים שאנחנו עושים על אובייקטים שאיכשהו קשורים למערכת, לפרמורק של אנדרואיד. שזה אומר פרגמנטים, אקטיביטיז, קונטקסט, כל מיני דברים כאלה שבעצם צריכים דברים מהפרמורק עצמו, לעומת טסט שזה דברים שרצים באופן לוקלי. אנחנו מסתכלים על התרשמים האלה, אז באמת יוניט טסטים לוקליים, הם רצים מעל ה-JUnit, והם בעצם רצים מעל ה-JVM, לעומת טסטים שנמצאים באנדרואיד טסט, והם בעצם רצים בעזרת האנדרואיד JUnit Runner, ובשבילם אנחנו באמת נצטרך לבנות APK, ונצטרך איזשהו אמולטור או איזשהו מכשיר אמיתי בשביל להריץ את הטסטים האלה, שזה דרך אגב אומר שכמובן הטסטים האלה הם ייקחו יותר זמן.
כלומר, טסטים שהם רצים באופן לוקלי, אז הזמן ריצה שלהם הרבה יותר נמוך, ובאמת הרבה יותר מהיר להריץ אותם, שזה גם עוד משהו לחיוב, לכתיבה של יוניט טסטים, שהם לוקליים. אז בואו נבדוק אם הבנו את איפה אנחנו נשים טסטים של אנדרואיד טסט, ואיפה נשים טסטים בטסט. אז נגיד יש לנו את המחלקה הזאת, main activity, אם אנחנו נסתכל עכשיו על האימפורט שלה, אז אנחנו רואים באמת שיש לנו activity, bundle, view, edit text, text view, בעצם כל מיני syntactic sugar של קוטלין, אבל לא משנה, זה בעצם אובייקטים שהם של אנדרואיד, נכון? של הפרמורק. ואז נסתכל על החתימה, זה main activity, באמת זה יורש מ-app compound activity, ומממש איזשהו אינטרפייס של on-click listener. סבבה. יש איזשהו on-create, ב-on-create אנחנו עושים מה שבדרך כלל אנחנו עושים ב-on-create, אנחנו שמים איזשהו XML, אנחנו מתחילים כמה click listeners, וגם יש לנו את ה-on-click, שגם שם יש קצת לוגיקה, שאנחנו נרצה כנראה לבדוק אחר כך. זה לא כל כך משנה, אני אעבור על זה מהר, אנחנו... זה לא כל כך חשוב, אני רק רוצה לשאול אתכם אם זה אנדרואיד טסט או טסט. אנדרואיד טסט. כן. אנדרואיד טסט. כל הכבוד. סבבה, אז אנדרואיד טסט. אחלה, אז בואו נמשיך. אז עוד בדיקה. אז עכשיו אני רוצה לבדוק את האובייקט הזה, איזשהו אובייקט דאטה קלאס פלנט, ככה קוראים לו. באמת אנחנו נסתכל שנייה על האימפורט שלו, אז... אז זה איזשהו, ראינו שיש שם איזשהו אנוטציה של entity, באמת אנחנו משתמשים כאן ברום, architecture components, אז יש לנו את האימפורט של זה, וגם יש לנו כאן איזשהו שימוש בקלנדר, וזה החתימה של הפונקציה, של המחלקה, כמו שאמרנו, ואנחנו גם יש לנו איזושהי מתודה במחלקה הזאת, שבודקת אם הפלן שלנו צריך להשקוט אותו, על ידי הסתכלות על הקלנדר שלו. אוקיי, אז מה זה? מה אתם אומרים? טסט. נכון? אנדרואיד טסט. נכון? טסט. עכשיו, למה אם אנחנו נסתכל שנייה, למה אם אנחנו מסתכלים על האימפורט, למה זה לא נכנס באנדרואיד טסט? כי את לא בודקת את הרום עצמו. נכון, אני פשוט בודקת את הדאטה קלאס עצמו. אני בודקת את הפלנט, והפלנט אין לו באמת משמעות. אנחנו רק משתמשים פה באנוטציות של הרום, ובאמת אנחנו לא משתמשים, אנחנו לא בודקים שום דבר שהוא של אנדרואיד. אוקיי, אז בואו נמשיך הלאה. שאלה, אז כל הכבוד, קודם כל, זריזים בשליפה. נבדוק את זה. מה עם זה? עכשיו יש לנו איזשהו אינטרפייס כזה, plant DAO, אז בואו נסתכל שוב פעם על האימפורט שלו, אז כאן יש Live Cycle, Live Data, גם DAO, Insert, On Conflict Strategy, Query, בעצם כל מיני אימפורטס כאלה של, גם כן, של, גם של רום וגם של Live Cycle, והחתימה עצמה זה באמת איזשהו אינטרפייס כזה להגדיר את הרום עם הנוטציה של ה-DAO, ה-Data Access Object, שבעצם עם זה אנחנו אחר כך, אם אנחנו נסתכל על הפונקציות, תארו לעצמכם שבתוך ה-Queries האלה באמת יש Queries, הורדתי את זה לשם הקיצור, אבל באמת שבתוך האינטרפייס הזה, אז אני מקבלת, לוקחת plans, בודקת כל מיני דברים, get plans with grow number, grow zone number, grant plans, insert all, בעצם אני עושה כל מיני פונקציות של גישה לתוך הדאטאבייס. עכשיו, מה אתם אומרים? אם אני עכשיו רוצה לבדוק את הדאטאבייס, את הקוויריז האלה על הדאטאבייס, מה אני אשתמש, איפה אני אשים את הטסט שלי, אני אשים את זה באנדרואיד טסט או בטסט? בטסט. אנדרואיד טסט. לא, בטסט. לא, אז זהו, אז לא בטסט. זה בעצם התשובה השנייה שנאמרה היא הנכונה, אנדרואיד טסט. כי בעצם מה שאני רוצה לבדוק פה, זה אני רוצה לבדוק את הגישה לדאטאבייס. אז בשביל לבדוק את הגישה לדאטאבייס, אני בעצם צריכה, בשביל בעצם ליצור איזשהו אינסטנס של דאטאבייס, אני צריכה קונטקסט. וקונטקסט זה איזשהו אובייקט אנדרואיד, כמובן. אז... דווקא ספציפית את הבדיקה הזאת, אני אשים באנדרואיד טסט. אוקיי, אז כל הכבוד למי שענה נכון, ומי שחשב גם בראש ולא הספיק לשלוף, אז כל הכבוד גם לכם. מגניב, יש איזה שאלות על האנדרואיד טסט או על הטסט? כן, יש לי שאלה ששאלתי מקודם, זה מה החשיבות של הטמעה של טסטים, אם אפשר בתחילת פרויקט, לעומת העלות או האפשרות של להטמיע טסטים בפרויקט שכבר קיים ויש לו מסה של קוד? תראה, בעיקרון, בכל שלב
בקוד אפשר להטמיע טסטים. במיוחד, איך שזה עובד עכשיו באנדרואיד, הפרמורק מאוד מוכנה לזה. כלומר, חבר'ה בגוגל, חבר'ה באנדרואיד, עשו את זה יחסית פשוט להטמיע טסטים, ובאמת לא חייבים, זה תלוי כמובן במטרות של הארגון שאתה נמצא בו, אבל לא חייבים לעשות טסט קרוברג' שלם, בשביל להתחיל איזשהו מערך של בדיקות. כי בסופו של דבר, בדיקות, כמו שאמרתי, אפשר להריץ אותם על איזשהו CI, אבל אפשר גם להריץ אותם לוקלית על המחשב שלך, לפני כל פעם שאתה דוחף לריפוזיטורי. זה עונה לך על השאלה? בערך. מה השאלה בעצם? מה העלות? מה זה אומר העלות מבחינתך? מה הזמן שזה לוקח? אני מניח שהשאלה יותר לגבי מה המשמעות של coverage כמה שיותר מלא, כי אני מניח שאם אתה מתחיל את זה בתחילת פרויקט, אז אתה מכוון coverage כמה שיותר מלא, ואם אתה עושה את זה בדיעבד, אז אתה מכוון coverage יותר ספציפי. זה שוב, זה באמת, התשובה היא תמיד תלויה, כי הרבה פעמים אתה יכול להחליט על איזושהי מדיניות, כלומר להחליט איזה נקודות בפרויקט שלך הן נקודות ב-high risk, שהן יותר קרובות לפרפס של הביזנס שלך, ואז באמת לשים דגש על הבדיקות שם, אז אמנם הקוברג' יהיה נגיד 20%, אבל הוא יעטוף בצורה מאוד טובה את האזורים היותר חשובים, בוא נגיד את זה ככה, בקוד שלך. אז בעצם, וכמובן שאם מתחילים לממש את זה בשלב יותר מוקדם בפרויקט, זה יותר טוב, אבל אני אומרת שזה לא משנה באיזה נקודה, זה שווה להתחיל לממש את זה, ושווה גם להתחיל לממש continuous integration, מעבר לזה שזה ישפר גם את כל היכולות שלנו בתור DevOps, ככה אני חושבת שכולנו צריכים שיהיה לנו יכולות מכל מיני, בסל שלנו כל מיני skills וכל מיני כלים, אז זה בעצם זה משפר את הקוד, את הקוד של החברה, ו... אז זה רק, זה win-win situation. טוב, יש איזושהי שאלה נוספת או שאפשר להמשיך? אחלה, בוא נמשיך. אוקיי, אז בוא נדבר קצת על naming conventions. אז כמובן שאם יש לנו איזשהו class, אז אנחנו פשוט ככה מדביקים את השם test בסוף, ואז יש לנו את השם של המחלקה של הטסט, אז main activity test, plan test, plan doubt test, סבבה. יחסית קל. לעומת זאת, אם אנחנו מדברים על המתודות עצמן, אז לצורך העניין, אם יש לנו את המתודה הזאת, היא add, שמקבלת באמת שני פרמטרים ומחזירה איזושהי תוצאה, אז אנחנו באמת נרצה לעשות את השמות שלה בצורה שתגיד לנו משהו. למה אנחנו רוצים שזה משהו שיגיד לנו משהו? בגלל שאחר כך אנחנו נראה רשימה מאוד ארוכה של טסטים, ואם הטסט נכשל או עבר, ולא נדע, אם יהיה כתוב סתם טסט 1, 2, 3, 4, אז זה לא יגיד לנו שום דבר, ועדיף לכתוב את זה כמה שיותר בשפה אנושית. זה כמובן תקף לכל הפונקציות שאנחנו כותבים, אבל ספציפית בטסטינג, שאחר כך זה הרבה פעמים ב-CI, זה מופיע על איזשהו מסך שחור, וסגנון דוס כזה, ועדיף שזה יהיה בעל משמעות. אז באמת מה שאנחנו עושים, כותבים את השם של הפונקציה, ואז את סוג הבדיקה שאנחנו מבצעים, ואז אפשר לכתוב בסוף את מה שאנחנו מצפים שיקרה. עכשיו, כמובן שזו קונבנציה, ויש כל מיני קונבנציות לכתיבה של שמות של, של, של פונקציות טסט, של מתודות טסט. אפשר גם, מה שה-JUnit מאפשר לנו, זה גם לכתוב פשוט את הטקסט ככה, ממש ממש ככה, ואז עם מרכאות כאלה לצד השני, אני לא יודעת איך קוראים למרכאות האלה, וזה אוכל את זה. כלומר, אנחנו אשכרה נקבל טסט עם השם הזה, בשפה כמו משפט, בלי כזה אנדרסקור וקמל קייס וכל הדברים האלה. אז יאללה, אז בואו נדבר קצת על טסט אנוטיישנס. אז טסט אנוטיישנס זה בעצם מה שאומר ל-JUnit runner שלנו, מה לעשות. אז יש לנו את ה-before אנוטיישן, שהיא בדרך כלל באה, הפונקציה היא הסטאפ, והיא מתרחשת לפני כל טסט. כלומר, מה זה כל טסט? אז זהו, זה הטסט. בעצם איזושהי מתודה שמסומנת עם הנוטציה של טסט, זה הטסט שלנו, וזה אומר שהביפור באמת יקרה כל פעם לפני שמריצים איזשהו טסט, ובביפור אנחנו נרצה לעשות כל מיני דברים שקשורים לכל מיני איתחול של כל מיני ריסורסס שאנחנו צריכים להשתמש בהם בכל הבדיקות. נגיד רשימות או איזה שהם אובייקטים משותפים.
עכשיו, אחרי שאנחנו עושים איזושהי בדיקה, אז אנחנו גם נרצה לקרוא לאיזושהי, לפונקציה שנמצאת באפטר, ושם אנחנו באמת נשחרר משאבים מסוימים, או שננקה משאבים מסוימים, וכל זה, זה בשביל לוודא שכל פעם שאנחנו מבצעים בדיקה, אז אנחנו לא נוגעים בשום חלק אחר. כלומר, אנחנו רק מבצעים את הבדיקה, והיא מתבצעת כמה שיותר נקי, וכמה שיותר מדויק, ושלא יהיה סייד אפקטס לבדיקות שלנו. מה שעוד אפשר, צריך, שווה להכיר זה before class, זה גם אנוטציה, ו-after class. זה משהו שהוא קצת יותר בעייתי להשתמש בו, כי באמת גם צריך להתחיל את זה בצורה סטטית, וזה קורה עבור כל הבדיקות שמתבצעות. אז זה קצת פחות שימושי, אבל עדיין שווה להכיר. סבבה? אוקיי, אז בואו נדבר קצת על שקפים שלא אמורים להופיע. בואו נדבר קצת על ה-Test Annotations ב-Live Example. אז הנה יש לנו איזשהו View Model, ה-Plan Detail View Model שלנו. אז כמו שאתם רואים, הוא יורש מ-View Model של ה-Architecture Components, יש לו איזושהי רשימה של Plans, ויש לו שתי מתודות, אחת זה Add Plans to List, והמתודה השנייה זה Get Positive Plans. אחלה. אז בואו ניצור את המחלקת בדיקות, אז הנה זה מאוד פשוט, Plan Detail View Model Test, ואז אנחנו בעצם הולכים ל-Before, ומה אנחנו נרצה לממש ב-Before? למישהו יש רעיון בבדיקה של ה-Plan Detail View Model Test? למישהו יש רעיון? ליצור את הקונטקסט. ליצור את הקונטקסט. איזה קונטקסט? מה הכוונה? של האנדרואיד? אני לא בהכרח צריכה קונטקסט כאן. למה אני צריכה קונטקסט? אני אחזור חזרה שנייה אחורה. האם אני צריכה כאן קונטקסט? לא, אבל צריך איזשהו life cycle owner, כי ב-view model חיים מתוך איזשהו life cycle. אז זהו, זה ממש תלוי מה אני רוצה לבדוק כאן, נכון? כלומר, אם אני רוצה לבדוק דברים שזקוקים לקונטקסט, אז כן. אבל במקרה שלי, כאילו, אם אני מסתכלת על הקלאס ככה, אז אני בסך הכל רוצה לבדוק את הרי מה יש לי ב-view model בסופו של דבר, אני לא בהכרח רוצה, יש גם בדיקות שבודקות life cycle, אבל אני רוצה ממש לבדוק את הלוגיקה שנמצאת ב-view model הזה. ב-Plan Detail View Model. אני רוצה לבדוק מה קורה בפונקציות Add, במתודות Add Plans to List, ומה קורה גם במתודה Get Positive Plans. אני רוצה לראות מה קורה כאילו במתודות האלה. עכשיו, המתודות האלה הם לא, אני לא צריכה שום דבר שהוא Life Cycle Aware, בגלל שבסופו של דבר יש לי איזושהי לוגיקה שקורית שם. וגם בשביל להתחיל את ה-Plan Detail View Model, אז אני לא צריכה קונטקסט, נכון? אין כאן שום דבר שאומר לי שאני צריך קונטקסט בשביל להתחיל את ה-view, את ה-plan detail view model. אוקיי, אז מה אני בודקת כאן? אני אתן לכם ככה איזשהו, מה בעצם האובייקט שיהיה תחת בדיקה? ה-view model עצמו. ה-view model עצמו, בדיוק. אז ה-view model זה הדבר שאני ארצה להתחיל בסטאפ. ייי! אז זו התשובה בעצם, אז בואו נראה איך זה נראה. אז באמת בסטאפ, אז אני הולכת להתחיל את ה-view model. כמובן ש... שנייה. למה אני רוצה להתחיל, אמרתי את זה, למה אני רוצה להתחיל את זה בסטאפ? בגלל שאני באמת רוצה שכל פעם מחדש יהיה לי view model חדש, שאני לא באמת מושפעת מאיזה שהם side effects שהתרחשו בשלבים אחרים. בטסטים אחרים, סליחה. אוקיי, אז באמת... אז דיברנו על ה... שנייה. אז באמת אנחנו רוצים להתחיל את ה-view model, אז הנה ההצהרה של ה-view model כאן, אנחנו באמת מצהירים אליו באופן פומבי, סליחה, לא פומבי, פרטי, אבל מתחת לחתימה של המחלקה של הטסט, ואנחנו באמת מתחילים אותו בסטאפ. עכשיו, למה אנחנו לא מתחילים אותו איפה שההצהרה שלו? בגלל שכמו שאמרתי, אנחנו רוצים כל פעם מחדש לעשות clean slate. אנחנו רוצים לוודא שעבור כל טסט, אנחנו מתחילים את ה-view model מחדש. אוקיי, יש איזה שאלות בקשר לזה?
מה קורה מבחינת dependency injections וכאלה, אם אני צריכה עוד משתנים, אלמנטים? כן, אז אנחנו עוד שנייה נגיע לזה, אבל טוב, זו התשובה שלי, אנחנו עוד שנייה נגיע לזה. סבבה? ואז סבבה. אם זה לא עונה לך, אז אנחנו נדבר על זה. סבבה, סבבה. מגניב. עוד שאלות בקשר למה אנחנו עושים בנוטציה של הביפור, מה אנחנו מתחילים בתחילת ה... בעצם לפני כל טסט. סבב, בוא נמשיך. אז בוא נדבר קצת על המבנה של הבדיקה עצמה. זה משהו ש... זה יותר ברמה התיאורטית של הטסט. אז בעצם אם אנחנו מסתכלים על על ה-class under test שלנו, אז נגיד, המקורי זה ה-class under, נגיד, אז באמת יש איזשהו טסט, שאנחנו, כמו שאמרנו, מסומן עם הנוטציה של טסט, ואז יש את המתודה שאנחנו בודקים. השלב הראשון, אנחנו נעשה איזושהי הכנה של הנתונים, אנחנו נכין את מה שאנחנו רוצים לבדוק, את האובייקטים שאנחנו נעביר לתוך הטסט שלנו. השלב הבא זה שממש נבצע את הבדיקה עצמה, והשלב האחרון זה שאנחנו נבדוק שמה שאנחנו בהתחלה הוא באמת מתקיים. אוקיי, אז בואו נראה עכשיו... איך זה עובד בפועל. יאללה, אז נחזור שנייה ל-Plan Detail View Model שלנו, שהיה לנו מקודם, שדיברנו עליו, ונסתכל רגע על ה-Plants List שיש לנו, שזה בעצם איזשהו mutable list כזה של plants, ועל הפונקציה שאנחנו אשכרה הולכים לבדוק, כלומר את ה-Add Plants to List, שמקבלת איזושהי רשימה של plants, אז בואו נסתכל עליה. אז היא באמת מקבלת רשימה של plants, ואז אנחנו עושים איזשהו פילטר על ה-plants החדשים שהתקבלו, וכל plant ברשימה הזאת אנחנו בודקים אם הוא לא נמצא ברשימה של ה-plants של המחלקה כולה, ואם הוא לא נמצא שם, אז אנחנו נוסיף אותו. אחלה. אז בואו נראה איך אנחנו בודקים. אז יש לנו את ה-plants, את ה-plant detail view model test, ובפלנט ויו מודל טסט, בפלנט דיטל ויו מודל טסט, אנחנו רואים שיש לנו באמת את ה-Add Plants to List, Sanity Test, שזה איזשהו שם גנרי לבדיקה הראשונה שאני עושה, בואו נראה איך זה עובד. אז באמת מה אנחנו נעשה בגיוון? בגיוון שלנו אנחנו נתחיל איזושהי רשימה של את הרשימה של הפלנט של הויו מודל, בעצם אנחנו מניחים שיש כאן את... איזשהו plant A ו-plant C, ואז, אנחנו נתחיל גם רשימה של new plants, שזה בעצם הפלנט שאנחנו הולכים להעביר למתודה שאנחנו הולכים לבדוק. עכשיו, אנחנו אשכרה הולכים להפעיל את המתודה על האובייקט view model, אז אנחנו נעשה view model נקודה add plants to list עם הרשימה החדשה שאנחנו יצרנו, ועכשיו אנחנו בעצם בודקים את הטסט שלנו, את ההנחה שלנו. אז נכתוב איזושהי הודעה שיש לה משמעות, למה ההודעה שיש לה משמעות, עוד שנייה נדבר על זה, ואז אנחנו נביא את מה שאנחנו מצפים שיקרה, כלומר זה ה-expected. אני מצפה שעכשיו תהיה איזושהי רשימה של plant A, plant B ו-plant C, ואני משווה את זה לתוצאה שיש לי מהקריאה לפונקציה. כלומר, אני משווה את זה לרשימת plants של המחלקה המקורית, של ה-view model. אוקיי, אז בעצם אני עושה את התהליך הזה, אני עושה איזשהו assert, כאשר למה ההודעה שאני כותבת שם היא משמעותית? בגלל שזו ההודעה שתזרק אם משהו נכשל, וככל שזו הודעה שיש לה יותר משמעות, ככה אתם תבינו יותר לעומק מה קרה. תמיד צריך לזכור שיכול להיות שאתם כותבים את זה לעצמכם לעוד שבוע, אבל יכול להיות שאתם כותבים את זה לאיזה מישהו לעוד 3 שנים, שאיזשהו טסט, ייקשל, אז באמת שווה לכתוב פה, להשקיע ולכתוב כאן איזושהי הודעת שקיעה. אוקיי, אז סוגים שונים של אסרטים שבעצם עוזרים לנו להעריך מה קרה, אז יש אסרט איקוול, אסרט ארי איקוול, אסרט נט נל, אסרט נל, אסרט טרו, אסרט פוס, קיצר יש הרבה מאוד סוגים של אסרטים שאמורים לעזור לנו. אוקיי, אז בואו ננסה עוד קצת להעמיק עם הטסטים וגם אולי לענות לשאלה של תפרת. אז לצורך העניין אנחנו חוזרים שנייה ל-view model שלנו, ואנחנו רואים שבאמת ה-view model הזה, הוא מקבל איזשהו ריפוזיטורי, שזה לא כזה נדיר
בעולם ה-MVVM שלנו, שבאמת ככה זה עובד בדרך כלל, יש לך איזשהו view model, ומביאים לו repository ועוד כל מיני dependencies. ושוב, אנחנו מסתכלים ואנחנו רואים שיש לנו את המתודות שלנו, add plans to list ו-get positive plans. אוקיי, אז מה אנחנו עושים בעצם עם ה-plant repository הזה? כלומר, ה-plant repository הזה יכול להיות שהוא עושה הרבה מאוד דברים. יכול להיות שהוא עושה איזה שהן קריאות אסינכרוניות, גם בתוך הדאטאבייס או לשרת, יכול להיות שהוא עושה הרבה דברים מאוד מאוד מסובכים, ובעצם כשאני עושה את הבדיקה ל-view model שלי, זה לא כל כך מעניין אותי. אני לא רוצה להתעסק בדברים האלה שהריפוזיטורי עושה, ולכן אני רוצה להתעסק רק בלוגיקה של ה-view model, ולכן מה שאני יכולה לעשות, מה שאני רוצה לעשות, רגע, אני רק אראה שנייה את המתודה שאני הולכת לבדוק, ואז אנחנו נראה מה אנחנו הולכים לעשות. אז get positive plans, מה שקורה ב-get positive plans, אז בואו נשים לב שבאמת אני מחזירה איזושהי רשימה של plans, ואני קוראת בתוך המתודה הזאת לאיזושהי פונקציה, לאיזושהי מתודה שקוראת בתוך הריפוזיטורי. עכשיו, אני לא אכפת לי מה הריפוזיטורי הזה מחזיר. אני לא רוצה, נגיד, שה-get plans הזה יתחיל לעשות קריאות לדאטאבייס, או יעשה קריאות לנטוורק, וזה גם, זה לא מעניין אותי. אני בסך הכל רוצה להתבסס על ה-plant list בשביל להמשיך לבדוק את מה שקורה ב-get positive plans. אז באמת אני משתמשת בזה, אני מפלטרת את הרשימה הזאת שאני מקבלת מהריפוזיטורי, מחזירה רק plans חיוביים, ומחזירה את כל הרשימה של כל ה-plans החיוביים. אוקיי, מגניב. אז עכשיו, מה אני עושה? אם אני באמת רוצה להתחיל את ה-view model, ולהכניס לתוך הקונסטרקטור של ה-view model איזשהו ריפוזיטורי, אז מה אני עושה? אני בסך הכל רוצה להכניס לתוך ה-repository, לתוך ה-view model, את ה-mocked repository, שזה בעצם הקסם של המוקינג על רגל אחת. בעצם אני עושה איזשהו מוק, ספציפית כאן אני השתמשתי בספרייה שקוראים לה מוקית או קוטלין, שהיא מביאה ככה איזה, היא עוטפת פרמורק יחסית מאוד מוכר של של אנדרואיד שקוראים לו מוקיטו, ובעצם הופכת אותו להיות קצת יותר קוטלין, ובאמת, אני יוצרת איזשהו אובייקט שמעמיד פנים שהוא הריפוזיטורי, ואז אני נותנת אותו ל-view model כשאני מתחילת אותו בתוך הסטאפ. מגניב. אז בעצם ה-view model מקבל לקונסטרקטור שלו את האובייקט שהוא צריך. אז זה ככה תמונה כללית של הכל, שאנחנו באמת רואים את ההכרזה של ה-view model, את ההכרזה של הריפוזיטורי ואת ההתחול של ה-view model בתוך הסטאפ. ועכשיו אני יכולה באמת לבצע את הבדיקה. אז אני רוצה לבדוק באמת את ה-get positive plans, sanity test. אז מה אני עושה? מה בעצם המוק פה מאפשר לי לעשות? שדיברנו שאנחנו לא מעוניינים הרי בלוגיקה של הריפוזיטורי, אז אנחנו יכולים ממש להגיד למוק מה אנחנו רוצים שהוא כן יעשה. אז אנחנו משתמשים בסינטקס הזה שאומר when, ואז כש-when קוראים לריפוזיטורי עם get plans, אז תחזיר לי את הרשימה הבאה, ואז יש איזושהי ליסט של plant מינוס 1, plant 6, plant מינוס 3, plant 7, אז זה אומר שבעצם אם עכשיו אני אקרא בטסט, אם אני אקרא לפונקציה של ה-view model, שאני באמת עושה את זה כאן, אני קוראת לפונקציה של ב-view model, ל-get positive plans, אז בפנים, איפה שהיא קוראת ל-repository get plans, אז בעצם היא תחזיר את אני אחזיר את הרשימה הזאת שכרגע הגדרתי אותה למעלה, ואז אני באמת יכולה לוודא, כמו שעשינו קודם, שבאמת הרשימה, אני מצפה לקבל רשימה של 6 ו-7, ואני משווה את זה למה שאני מקבלת מ-get positive plans. אז באמת יש הרבה מאוד דברים שאפשר לעשות עם מוק. אני אתן לכם עוד דוגמה אחת, ואני ככה אזרוק בנפנופי ידיים עוד כמה דברים שאפשר גם לעשות. אז דבר נוסף שאפשר לעשות זה, בוא נתחיל ככה. נגיד אנחנו נחזור לשנייה לפונקציה המקורית שלנו, ובאמת שימו לב ש-get positive plans קיבלה עכשיו עוד קצת לוגיקה, וזה שעכשיו היא שואלת אם הרשימה של ה-positive plans ריקה, אז בואו נעדכן משהו ב-endpoint, בשרת, דרך הריפוזיטורי. אוקיי, אז שוב, משהו שקורה בריפוזיטורי, פחות מעניין אותי, אז יש את הפונקציות האלה של הריפוזיטורי, וכמו שדיברתי על זה, זה לא כל כך מעניין, אבל מה שאני כן יכולה לעשות, זה אני יכולה
באמת לעשות verify ולבדוק אם המתודות האלה שראינו שנמצאות ברפוזיטורי, אם הן נקראות. למשל, אני יודעת שגט פלנס נקרא, כי אני באמת מקבלת את הרשימה של הפלנס, נכון? שאחר כך אני הולכת לפלטר אותה. לעומת זאת, אני יודעת שהיא לא רשימה ריקה, אז אני יודעת שה-update plans endpoint יקרה 0 פעמים. מעולה, אז זה עוד משהו שאני יכולה לבדוק בבדיקה שלי. אוקיי, אז מגניב. עוד כל מיני דברים שאפשר לעשות, עכשיו בנפנופי ידיים, זה אפשר לעשות קפטור, אפשר לעשות, לבדוק שאיזשהו אובייקט מסוים, איזושהי מתודה מסוימת נקראה עם אובייקט מסוג מסוים, כלומר אפשר לעשות הרבה מאוד שאלות יותר מורכבות, חוץ מהווריפיי הזה, על המוק. ובעצם מה שהמוק מאפשר לנו זה, כמו ששאלת, זה באמת איזשהו dependency object שאנחנו יכולים לעשות עליו גם אמולציה, כלומר גם להגיד when כך וכך נקרא, אז תחזיר לי כך וכך, וגם לעשות איזשהו אקזמן על התוצאה שהתקבלה. בעצם יש לנו כאן שליטה מאוד מאוד גדולה בסביבה של הבדיקה שלנו. אוקיי, אז יש איזה שאין שאלות? זה היה קצת יותר ארוך. שאלות על מוקינג, שאלות על המבנה של הבדיקה. שי שאל, ביקש דוגמה, מתי צריך להשתמש את after? באפטר? כן. באפטר יהיו דברים כאלה שנגיד צריך לשחרר resources. למשל, אם אנחנו נגיד עובדים עם רשימה, אז אנחנו יכולים, אפשר כמובן גם להתחיל אותה כל פעם מחדש, אבל אפשר גם פשוט לנקות אותה, או שנגיד אם אנחנו רוצים, אם אנחנו מדברים עכשיו על אנדרואיד טסט ולא על טסט, אז נגיד לסגור דאטאבייס, זה משהו שהוא מאוד חשוב, כי זה יכול ממש לסבך לכם את הטסט אם אתם לא סוגרים את הגישה לתוך הדאטאבייס. מקווה שזה דוגמאות טובות. עוד שאלות? כן, אפשר שאלה? בטח. אם עושים מוק שעושה מיוטיישן לאובייקט, למשל אפדייט, אבל מדוגמה שנתת, יש שם אפדייט, והוא אמור לשנות את הסטייט, והתוצאה אמורה לחזור בחזרה לקוד שאנחנו בודקים. איך... אז אתה אומר מה שאני עשיתי באיף הזה? כן, למשל יש פה update plans endpoint, למשל זה update local database, ואז העיתון אמור להחזיר את התוצאה של local repository. כן, אז באמת כאן ספציפית, אם אתה שם לב, גם הריפוזיטורי update plans endpoint לא מחזיר שום דבר, וגם כאן ספציפית מה שרציתי להראות זה באמת ש... בנקודה הזאת אנחנו לא נכנסים, שזה בעצם דרך להראות איפה אני אם אני יוצרת איזשהו flow, איזושהי פונקציה שעושה כמה פעולות, אז אני רוצה לצפות שעל סמך איזושהי התנהגות מסוימת, התנהגות אחרת קרתה או לא קרתה. ואתה מבין, זה המקום שלי בתור מי שכתבה את הפונקציה, לבדוק שההנחה שלי מתקיימת. אז פה באמת ההנחה שלי הייתה רק עבור זה שאני לא הולכת להגיע לאובייקט הזה. אני לא הולכת להגיע לקוד הזה, ולכן הוא לא הולך להיקרא. אבל אני לא הולכת לבדוק פה את הסטייט של הריפוזיטורי. מעבר לזה שאני לא בודקת פה בכלל את הסטייט של הריפוזיטורי. הריפוזיטורי כאן הוא פשוט איזשהו אובייקט שאני אזרקתי פנימה, והוא דמי, הוא מוק. אין לו באמת משמעות, הוא לא מחזיק סטטוסים, הוא לא עושה כלום. אם אני כן ארצה להשתמש בסטטוס שהוא מחזיר, אז אני אעשה מוק לסטטוס, נגיד יהיה איזשהו, נגיד אני במקום update plans endpoint, זה יהיה get plans endpoint status, לצורך העניין, אז אני אגיד when repository get plans status update, then סקסס, ואז אני יודעת שהוא מחזיר סקסס, מן הסתם. אני כרגע אמרתי לו להחזיר סקסס. ובגלל שאני פשוט מנסה פה ממש ממש להוריד את כל הרעש מסביב, ולבדוק
ספציפית את הלוגיקה המסוימת הזו. זה ענה לך על השאלה? כן, בעצם כמו שאני חשבתי, אז הדרך היא פשוט, אם כן רוצים לבדוק את הלוגיקה, אז לעשות לא מוק אלא פייק אובג'קט. מוק זה סוג של פייק אובג'קט בעצם. כלומר, אתה מבין, אתה צריך, זה מורכב מזה שבעצם הרבה פעמים מוק הוא יצטרך להחזיר איזשהו אובייקט. נגיד יש לך רשימה של סטטוסים, שהאובייקט המקורי היה מחזיק, אז אתה כן תצטרך להחזיר את אותם סטטוסים, אז זה כאילו פייק סטטוס, אבל המוק מחזיר את הפייק סטטוסים. מבין? כאילו אם אני רוצה לבדוק את הריפוזיטורי, ושהוא עובד בסדר, אז זה כבר כאילו בקובץ נפרד לחלוטין, ושם הכל כבר הוא שונה לגמרי. בדיוק, בדיוק. תראי, אפשר לעשות בדיקות יותר מורכבות, אבל גם זה מחוץ לסקופ של הבדיקה הזאת, וזה כבר יותר נכנס לבדיקות אינסטרומנטציה. כלומר, אם את רוצה לבדוק את הריפוזיטורי, הרי ריפוזיטורי לא אמור להיות שם לוגיקה, נכון? ריפוזיטורי זה יותר איזשהו אובייקט שמחזיק את הגישה שלך לאובייקטים אחרים, לכל מיני דאטה סטרימס, נגיד דאטאבייס, סרבר, shared preferences, אז לא אמור להיות שם לוגיקה. אם את רוצה עכשיו לבדוק את האינטגרציה, אז כנראה שזה איזושהי בדיקה שהיא כבר instrumented, כי את באמת רוצה לבדוק על אובייקטים אמיתיים, אולי את רוצה לעשות גישות לדאטאבייס, גישות לשרת, אבל זה מחוץ לסקופ של unit testing. כן, סבבה, הבנתי. סבבה. עכשיו אני אתן עוד הערה, אני מניחה שהרבה מאוד אנשים משתמשים ב-dependency injection, נגיד בדאגר או בקוין, אז מה שאנחנו עושים הרבה פעמים בטסטינג, זה שאנחנו יכולים ליצור איזשהו טסט קומפוננט, ואז על הטסט קומפוננט הזה אנחנו יכולים כאילו להשתמש בו בתור איזשהו סוג של מוק כזה. אבל זה באמת מחוץ לסקופ של ההרצאה הזאת, אז בואו נמשיך. אני לא אברבר על dependency injection. מגניב. אז אם אין עוד שאלות, אז אני אמשיך. אחלה. אוקיי. אז אנדרואיד סטודיו מאוד עוזר לנו לבנות טסטים. אני כבר ציינתי שזה הפך להיות הרבה יותר פשוט בשנים האחרונות לבנות יוניט טסטינג עבור האפליקציה שלנו. אנחנו באמת במק, אני לא יודעת איך זה בווינדוס, אבל נלך לקובץ שאנחנו רוצים, נגיד ה-View Model, ואז נלחץ Command Shift T, ייפתח לנו החלון החמוד הזה, נעשה Create Test, ואז ניצור את הטסט שלנו איפה שאנחנו רוצים, אם זה באנדרואיד טסט או בטסט, בדירקטורי המיועד. אם אנחנו נמצאים כבר בתוך קלאס בדיקות עצמו, אז אנחנו יכולים להריץ או את כל הבדיקות שנמצאות בקלאס, על ידי החץ החמוד הזה ליד השם של הקלאס, או בדיקות אינדיבידואליות, כמו החץ שנמצא כאן ליד המתודה עם הנוטציה של הטסט. עכשיו, שימו לב שאנחנו יכולים גם להריץ את הטסטים, אנחנו יכולים להריץ את הטסטים על ידי זה שנלחץ run, או שאנחנו יכולים גם להריץ עם דיבאג, שזה גם מאוד מאוד עוזר לנו, כי אם אנחנו כותבים טסט ואנחנו לא כל כך סגורים על מה שקורה, או שמשהו באמת משתבש, אז אפשר פשוט להריץ את זה בדיבאג, ובאמת לעקוב ברייק פוינט אחר ברייק פוינט, מה קורה בקוד שלנו. מאוד מאוד שימושי. וככה בעצם זה נראה, אם באמת הכל ירוק, אז איזה כיף לנו, הכל ירוק. ואם באמת משהו נשבר ונפל, אז אנחנו מקבלים הודעות אדומות, וגם האנדרואיד סטודיו אומר לנו איפה הייתה בעצם הבעיה, וזה מאוד נוח, כי כמו שזה קורה ככה באנדרואיד סטודיו, אז צריך לציין שזה כמובן קורה גם כשאנחנו נריץ את זה על ה-CI שלנו. כלומר, כמובן שהכי קל להריץ את הבדיקות שלנו דרך האנדרואיד סטודיו, אבל כמובן שאפשר להריץ אותם גם דרך הטרמינל, יש פקודות גריידל שאנחנו יכולים להשתמש בהם, ובאמת בדרך כלל ההוקס של ה-CI שלנו הוא דרך הגריידל, וכך אנחנו מריצים את הבדיקה ביעילות. שווה לציין גם שהתמיכה בטסטים אפילו השתפרה עוד יותר עם אנדרואיד X, ועכשיו אפילו יותר קל להעביר טסטינג מהספרייה של הטסט לספרייה של האנדרואיד טסט. כלומר, זה קצת יותר פשוט, אני מאוד ממליצה לכם לעשות איזשהו, את הקוד לאב של יוניט טסטינג של גוגל, וככה לחכך את הידיים ואת הקוד, וקצת להבין ככה בידיים איך זה עובד. וזהו, אני אתן לכם קצת טיפים פרקטיים,
לגבי הבדיקות, וככה אשלח אתכם להרצאה של אורית. אז קודם כל, אם יש לכם איזשהו בג, זה נגיד דרך ממש טובה להתחיל טסטינג. מצאתם בג, תכתבו טסט לתקלה הזאת שמצאתם, ותתקנו את הטסט בעצם, תתקנו את הקוד שלכם, ותוך כדי כך תתקנו את הטסט. זו צורה מאוד מאוד טובה ככה גם לוודא שהקוד, לפתח את האמינות שלנו בקוד, וגם להתחיל לכתוב טסטינג, שזה כמובן הקושי הכי גדול, הצעד הראשון. צריך לבחור ארכיטקטורה באופן נכון. אנחנו הרבה מאוד מדברים על MVVM. אחד הדברים העיקריים שזה טוב ב-MVVM, זה פשוט העובדה שקל לבדוק אותה. זה קצת מפספס את הכוונה אם אף אחד לא עושה בדיקות, אז בואו נעשה בדיקות. לעשות מוקינג. אז באמת הרבה פעמים הבעיות שיש לנו בבניית טסטים, זה אשכרה אפשר פשוט לעשות מוק. לא צריך עכשיו להתחיל לחשוב איך אני גם בודק את זה וגם בודק את זה וגם בודק את זה. שנייה, בואו נתפקס, לעשות את היוניט טסטינג, ולא עכשיו להתחיל לבדוק את כל הפיצ'רים של המערכת. צריך, כשאנחנו בוחרים על מה אנחנו עושים את הטסטים שלנו, באמת לבדוק איזה שהם נקודות מסוימות שצריך להתייחס אליהם, כלומר, איזושהי לוגיקה מורכבת. ומה שאני שמתי לב ששווה לשים לב עליו, במיוחד כשאני עושה יוניט טסטינג לקריאות אסינכרוניות, זה לוודא שהטסט שלכם גם נכשל, שאתם יודעים איך להכשיל אותו, נגיד להביא לו איזשהו expected שהוא לא נכון, או משהו כזה, רק כדי לוודא שהוא לא תמיד ירוק, ופשוט אומר לכם תמיד, אתם אחלה, שאתם לא. אני אתן קצת מה אני הייתי בודקת, ומה אני חושבת בכלל על הבדיקות, למרות שנראה לי שכל ההרצאה הזאת נתתי. אל תבדקו את הכל, זה לא באמת צריך לבדוק הכל. טסט קוברג' זה לא אומר עכשיו לבדוק כל פיפס, צריך להשקיע מחשבה מאחורי מה אנחנו בודקים. אם באמת זה היה מסובך לכתוב את זה, אז כנראה שבאמת יש שם איזשהו משהו שאנחנו צריכים לבדוק. אתם יודעים, קריאה לסטטוס, מתוך קריאה לסטטוס, מתוך קריאה לסטטוס, לוגיקה מורכבת שקשה להגיע אליה, באמת אם יש איזה שהם מצבים שבתור מפתחים, זה דוגמה אישית, שבאמת כל כך עזר לי לכתוב יוניט טסט, שכתבתי איזה שהם יוניט טסטים עבור איזשהו פיצ'ר שכתבתי, שהוא היה כל כך עמוק, מידת האינספשן שהייתה בו, שהייתי צריכה לקרוא לשרת, לחכות 8 שניות, לקרוא לשרת, ואז כעבור 3 פעמים לחכות 15 שניות, לעבור למסך אחר. קיצר, פיצ'ר מאוד מסובך, שבתכלס גם ה-QA לא באמת יכולים להגיע בקלות לכל הסיטואציות האלה, אבל כשאני כותבת את זה, שאגב זה מחזיר למושג של TDD, Test Driven Development, כשאני כותבת את הטסטים האלה, אז זה גם עוזר לי לחשוב על המצבים האלה, וזה גם עוזר לי אשכרה לטפל בכולם, כשכנראה כל סיטואציה אחרת לא היה ניתן. ודבר אחרון שצריך לשים לב אליו, זה לא לעשות כמו שאני עשיתי בטסטים שאני הראיתי לכם פה, ולא לבדוק פונקציות של אנדרואיד או ג'אווה או קוטלין, לא לבדוק דברים שהם כאילו טריוויאליים, אנחנו לא נבדוק את הפונקציית חיבור ודברים כאלה, אנחנו נרצה לבדוק דברים שהם קצת יותר מורכבים. אז נגיד לצורך העניין, אם אנחנו פה בדקנו את הפילטר על איזשהו פלנט, אז אולי אנחנו בעצם רוצים לבדוק את ה-equals שכתבנו עבור הפלנט, נכון? כי הפלנט זה איזשהו אובייקט שאנחנו כתבנו, יכול להיות שה-equals שלו לא עובד כמו שצריך. אז דווקא הטסט לא יהיה עבור כל הפילטר, אלא הוא יהיה עבור ה-equals של הפלנט, של האובייקט עצמו. וזהו, רק דבר אחרון, רק שימו לב, כמו שאמרתי, ה-dependency לטסט, הוא כבר נמצא. כל פעם שאנחנו מתחילים איזשהו פרויקט אנדרואיד, יש את זה. זה טבעי מגיע out of the box, test implementation, זה אומר שזה רק בטסט, JUnit 4.12, יאללה, לכו להשתמש בזה. אני ממליצה להשתמש גם במוקית או קוטלין, אבל כל אחד בוחר את שלו, אני פשוט ממש מבסוטה מהספרייה הזאת. וזהו, תודה רבה. אם יש איזה שהן שאלות, אז אתם מוזמנים לשאול. אז שלום לכולם, ואני הולכת לדבר איתכם עכשיו על custom view, do it yourself. אז אני אדבר ככה על למה בעצם אנחנו צריכים custom view, מתי אנחנו צריכים להשתמש בזה, אם בכלל, ואיך עושים את זה.
ועד סוף ההרצאה הזאת אני מקווה שמי מכם שעוד לא יצא לו להתעסק עם custom view, יהיה לו ככה הרבה יותר קל וניתן לכם איכשהו נחיתה רכה לתחום הזה שהוא לפעמים קצת מרתיע בהתחלה. אז טוב. אז מי שלא מכיר אותי, אני אורית מלכי, אני מפתחת אנדרואיד בחברת יוקי מיוזיק. שקופית עברה בסדר? בינתיים? כן. אוקיי. טוב, בידעתי. אם יהיו בעיות, תגידו. אז, ואני גם מנטורית כאן באנדרואיד אקדמי. אז החברה היוקי שבה אני עובדת, זו חברה שמתמחה בפיתוח אפליקציות של, בתחום המוזיקה. אנחנו למעשה הוקמנו במקור כסטארט-אפ, ולפני 3 שנים נרכשנו על ידי חברה קנדית גדולה בשם סטינגרי, זה תאגיד תקשורת קנדי. יש לנו כמה אפליקציות, מבחר אפליקציות לאנדרואיד ול-iOS. האפליקציה הפופולרית ביותר שלנו זה אפליקציה לקריוקי. בסך הכל יש לנו 100 מיליון יוזרים בכל האפליקציות, בכל העולם. ואפליקציה שאני עובדת עליה בשנה האחרונה נקראת פיאנו אקדמי. זה בעצם אפליקציה ללימוד פסנתר, והכל מתנהל בצורה אינטראקטיבית מול המשתמש, יש מערך של שיעורים, יש מדריך וירטואלי כזה שמלווה אתכם, ואפשר לחבר מקלדת אמיתית של, מקלדת של פסנתר חשמלי דרך קבל מידי, אפשר לנגן על הפסנתר האקוסטי האמיתי שלכם, והאפליקציה תזהה את הצלילים. ואפשר גם לנגן על מקלדת שקיימת על המסך. אם יש לכם גם בטלפונים וגם באייפדים ובכל סוג מסך בעצם. אז אני רוצה להראות לכם את המסך אחד מהאפליקציה. מה שאנחנו רואים כאן, אנחנו כרגע לא שומעים כי אנחנו נתמקד היום בצד הוויזואלי, אבל אנחנו רואים כאן איזשהו טאסק שרץ, איזושהי משימה ליוזר, הוא צריך בעצם לנגן את התווים ברגע שהם הנכונים, ברגע שהם מגיעים לקו, והוא משתמש פה בסרטון הזה במקלדת של, של, על המסך. אז בעצם המסך הזה מתחלק לשני חלקים, אפשר לומר. יש לנו את החלק העליון של התווים, ויש לנו את החלק התחתון של המקלדת. עכשיו, אני הולכת להתמקד קצת יותר כרגע בחלק התחתון של המקלדת עצמה. אז אם הייתם צריכים לפתח view כזה של המקלדת הזאת, איך הייתם ניגשים לזה? יש לכם רעיונות? אתם מוזמנים להשתתף. תחשבו שיש לכם איזשהו XML. custom view זה אפשרות, אבל... איזשהו קארד מחולק לשני חלקים, עליון ותחתון? זהו, אני לא מתייחסת כרגע לעליון ולתחתון. בואו נמחק רגע את העליון, נסתכל רק על המקלדת שלנו. רק על... נגיד שיש לכם רק את המקלדת, אין כלום בחלק העליון. אולי view group וכל מכה שהוא view בפני עצמו? אוקיי, אז זה באמת איזושהי גישה באמת נאיבית, כאילו הראשונה שבאמת נחשוב עליה. אנחנו נחשוב שאולי באמת ניקח איזשהו view group, נשים ב-XML, נשים שכל קליד יהיה איזשהו view מסוים, כן, זה הרעיון? כאילו, custom view group, לא סתם כזה linear layout. אוקיי, סבבה, אז כרגע אני מנסה לחשוב על פתרונות שהם אולי לא custom, כדי להבין למה אני בעצם כן חייבת פה custom. ספוילר. אז... אוקיי, אז בואו נחשוב שאם נגיד היינו עושים איזשהו layout רגיל, איזשהו constraint layout, והיינו שמים פה view ועוד view ועוד view, וכל view היה בעצם קליד, ואז היינו צריכים לנהל on click listener לכל קליד כזה, אז איך היינו בעצם מתמודדים עם זה באקטיביטי שלנו? היה לנו בלגן מאוד גדול, כי קוראים הרבה דברים. מה זה? הפרפורמנס שזה כבד מאוד, אתה... נכון, יש פה גם עניין של פרפורמנס, וגם עניין של איך לנהל את כל הלוגיקה הזאת. הרי ברגע שקליד נלחץ, אנחנו רוצים לדעת מתי קליד נלחץ, מתי קליד מורם, מתי שילוב של קלידים מסוימים יוצר אקורד שהוא נכון או לא נכון, ואנחנו רוצים גם להשמיע צלילים כל פעם שקליד מסוים מנוגן. יש המון המון פעולות שאנחנו רוצים לבצע, ולעשות את כל הלוגיקה הזאת
על view בצורה כזאת, זה יהיה ממש קשה עד בלתי אפשרי. וזאת הסיבה באמת שאנחנו הולכים כאן, מתחילים להבין למה אנחנו צריכים לחשוב על custom view. עכשיו, יש לנו גם מסך כזה, שבו יש לנו את המקלדת, זה בשלבים יותר מוקדמים, מה שהראיתי מקודם זה שלב כזה קצת מתקדם. בהתחלה אנחנו ממש, יש לנו מקלדת די גדולה, ככה שיהיה יותר קל לנגן, ויש עליה גם אותיות, ואנחנו מציגים את הסקופ של המקלדת לפי הטווח של התווים, ויש לנו המון המון לוגיקות שאנחנו מריצים על המקלדת הזאת. אז לאט לאט ברור למה אנחנו חייבים לנהל את זה איכשהו בצורה של קומפוננטה אחת שמנהלת את זה. ואז פתאום בא מנהל פרודקט ואומר, רגע, והיום אני רוצה שיהיה לנו מסך כזה עם מקלדת פסנתר שנראית ככה, שזה קצת שונה מאיך שהמקלדת נראית קודם. ואז, אוקיי, אז מה, נבנה עוד פעם את אותו הוויו עם קלידים ונבמש את אותה לוגיקה, כאילו אנחנו רוצים לעשות שימוש חוזר בלוגיקה, ובעצם שהדבר היחיד שנוכל לשנות כדי להבדיל בין הוויו הזה לוויו הקודם זה סטייל ב-XML, שזה בעצם מה שעשיתי פה. אז עכשיו כשהבנו קצת את הצורך להשתמש בקאסטום ויו, אז אני אגיד לכם על מה אנחנו הולכים לדבר היום. אז אנחנו נדבר על קודם כל איך ויוים מצוירים, על המסך, אנחנו נדבר על ה-life cycle של הוויו, מתי באמת נצטרך לקסטם ויו, כמו בדוגמה הזאת למשל, וכל מיני, נזכור כל מיני דרכים איך אפשר לקסטם ויו משלנו, ולחלק האומנותי אנחנו נצייר קסטום ויו לגמרי מאפס. אז כבר הבנתם שיש לי חיבה מיוחדת לפסנתרים, אז מה שאנחנו הולכים לבנות היום, בסוף ההרצאה אתם תדעו לבנות את הדבר הזה, זה איזשהו view, מה שאנחנו רואים כאן זה אפליקציה קטנה שבניתי, view של פסנתר. עכשיו, כל מה שאנחנו רואים פה בתור המקלדת זה בעצם view שצויר לגמרי מאפס, ואני משתמשת פה כקומפוננטה ב-XML שלי. וכמו שאתם רואים, הוא יכול להגיב למגע, הוא משנה את הצבעים של נלחץ, לא נלחץ, אני יכולה לשנות את הצבעים של הקלידים גם אם אני רוצה בזמן ריצה או לא בזמן ריצה. ויש לי עליו את כל השליטה שאני רוצה. אז יאללה, אז בואו נתחיל. אז עכשיו, בעצם מתי אנחנו צריכים, לממש custom view? אז הראינו עכשיו דוגמה טובה, יש לנו הרי הרבה לאוטים קיימים והרבה ווידג'טים קיימים, ולפעמים זה פשוט לא מספיק כדי לממש את הרעיון שאנחנו רוצים. אז אנחנו חייבים ליצור את זה בעצמנו. לפעמים אנחנו רוצים לקחת view קיים, text view, edit view, למשל, לדוגמה, ולהוסיף לו יכולות על סטרואידים, להוסיף לו יכולות נוספות שחסרות לנו, או לשנות יכולות מסוימות, אז זה גם כן סוג של custom view. אנחנו רוצים, כמו שדיברנו, שיהיה לנו, נוכל להשתמש ברכיב הזה שוב ושוב, שהוא יהיה מודולרי, נוכל לשנות אותו איפה ומתי שנרצה, וגם השיקול של יעילות, אנחנו רוצים view שמנהל את כל ה... טיפול שלו בצורה יעילה, ושהוא גם מצויר בצורה יעילה על המסך. אז בואו נסתכל על ה-view component שלנו. ה-view component שלנו זה בעצם הרכיב הכי בסיסי, שהוא בעצם האבא של כל ה-widgets. אני מדברת על הכי הכי עליון, הוא האבא של image, view text, view button, ואפילו view group, וכל מי ש-widget באנדרואיד יורש מ-view. כל מי שהוא view יורש מ-view. עכשיו יש לנו את view group שיורש מ-view, והוא בעצמו גם סוג של מחלקת בסיס, כי הוא האבא של כל ה-layout'ים. יש לנו linear layout, frame layout, constraint layout. אז מה בעצם ההבדל? אמרנו ששניהם מחלקות בסיס. ההבדל העיקרי ביניהם, והוא הכי חשוב לנו להבין אותו, זה של-view לא יכולים להיות ילדים, כלומר תנסו לעשות על view, add view, ותקבלו שגיאת קומפילציה, כי אי אפשר, הוא מנהל רק את עצמו, אין לו ילדים. וview group לעומת זאת, התפקיד שלו זה באמת שיהיו לו ילדים, viewים אחרים, אתם יכולים לעשות עליו add view, והוא ידע איך להציב אותם אחד ביחס לשני, וזה בעצם מה שהופך אותו ללאוט. אוקיי, אז איך הviewים מצוירים על המסך? וואי, נהיה לי פה איזה קשקוש, אתם רואים? מוזר.
אני מושג מאיפה זה הגיע. טוב, אז יש לנו פה דוגמה להיררכיית view טיפוסית משנות ה-90, סתם, לא, אבל היום כבר, לא יודעת אם עדיין כותבים לאוטים כאלה עמוקים, אולי כן, אבל בכל מקרה, לצורך הדוגמה, אנחנו רואים שיש לנו פה איזשהו עץ, שבטופ שלו יש את ה-relative layout, שאם נדמיין את ההיררכיה הזאת כאיזשהו XML, אז ה-relative layout הזה יהיה הקומפוננט הכי חיצונית, יהיה התגית הכי חיצונית, ובתוכו יהיה linear layout ו-table layout, ובתוכם כל אחד יהיה עוד איזה שהם viewים, ובתוכם עוד איזה שהם viewים. אז לזה אנחנו קוראים ה-view tree שלנו. וכדי לצייר, שהמערכת של אנדרואיד תדע לצייר את הדבר הזה, היא בעצם צריכה לעבור עליו במה שנקרא, בתהליך שנקרא traversal. התהליך הזה, אנחנו בעצם עוברים על כל view ו-view, ועושים עליו איזשהן פעולות שיכינו אותו לציור על המסך. אז זה נעשה בצורה ריקורסיבית, ב-depth first, pre-order, זה אומר שהסדר שבו עוברים על ה-viewים, זה קודם כל, ערות עושה את הפעולות על עצמו, או שהפעולות נעשות על ערות, והוא קורא אחרי זה, אם יש לו ילדים, הוא קורא לילדים שלו לעשות גם את פעולות ההכנה, והם קוראים לילדים שלהם, זה הכל ריקורסיה, וככה אנחנו עוברים על כל הטרי, זה הדרך שבה, זה נקרא הטרוורסל, זה הדרך שבה המערכת של אנדרואיד עוברת על כל view ו-view, וזה הסדר. אז אוקיי, במעברים האלה שהיא עוברת על כל ה-view, יש לה שלוש איטרציות עיקריות, שלושה מעברים. במעבר הראשון, אנחנו בעצם קוראים לפונקציה שנקראת measure. מה שהפונקציה הזאת עושה, היא בעצם אומרת לכל view, תמדוד את עצמך ותגיד לי כמה גדול אתה רוצה להיות. מה זה אומר? איך זה בפועל? אז הפרנט מודד את עצמו ראשון, ואז הוא מעביר את, את המידה שלו, את המגבלות שהוא החליט, הוא מעביר את זה לילדים שלו. ואז הם מודדים את עצמם, ואז הילדים שלו גם מודדים את הילדים שלהם, עד שאנחנו עוברים ככה על כל הוויואים, ואז לכל וויוא בסוף המעבר הזה, יש איזשהו ערך של measure ששמור בו, כלומר כל וויוא יודע כמה גדול הוא רוצה להיות. אחלה, ברגע שיש לנו את הנתון הזה, אנחנו יכולים להמשיך למעבר הבא, שנקרא layout, מה זה המעבר הבא? עוד פעם מתחילים מהparent, מהview הכי חיצוני, כלפי פנימה למעשה, תלוי אם מסתכלים על זה כ-XML או כ-3. ושוב, אז מה layout עושה? layout בעצם מציב את הילדים, כלומר אנחנו יודעים כמה ה-view עם הילדים רוצים להיות גדולים, ומה הגודל שלהם, ולפי זה אנחנו יודעים איך לסדר אותם. לדוגמה, linear layout יש לו כללים מסוימים שלפיהם הוא מסדר אותם, constraint layout יש לו כללים מסוימים, constraints שלפיהם הוא מסדר אותם. אז זה פה נעשה בעצם התהליך של ה-layout. אז שוב, אנחנו עוברים על כל הילדים בדיוק באותו סדר, עד שאין יותר ילדים. כי כשאין ילדים אין מה לעשות layout. והשלב הסופי, draw. ברגע שעשינו measure ועשינו layout, הילדים יודעים מה הגודל שלהם ואיפה הם צריכים להיות צווים על המסך, הם מוכנים להיות מצוירים. ואז כל מה שנשאר לעשות, זה הפרנט מצייר את עצמו ראשון, יש לו פונקציה שנקראת drop, והוא קורא גם לילדים שלו, תציירו את עצמכם. הוא מטריג את הפונקציה drop על הילדים שלו. ככה, עד שכל הוויו מצויר. ובגלל שהוא מצייר את עצמו ראשון, אז למעשה כל הוויוים האחרים מצוירים בשכבות מעליו. אוקיי, אז אחרי שהבנו את התהליך של מה קורה, איך הוויו שלנו הופך להיות מקובץ XML לוויו שרואים על המסך, אז בואו נעבור בעצם על מה שקיבלנו בלייף סייקל של הוויו. אז הוויו שלנו נולד על ידי הקונסטרקטורים, מישהו מייצר אותו, יש לו קונסטרקטורים, כל מיני סוגים, ומייצרים אותו. אחרי שמייצרים אותו, יש לו קולבק שנקרא unattached to window. Unattached to window זה ברגע שהוא מתחבר באמת לאיזושהי activity או למשהו חי שרואים על המסך, וזה גם המקום להתחיל כל מיני דברים אם אנחנו צריכים. יש לנו את measure שנקרא ראשון, כמו שהזכרנו, ואז במשר יש לנו את ה-callback on measure, ושם אנחנו יכולים לעשות override
לעזור לו להחליט כמה גדול אנחנו רוצים שהוא יהיה. אחרי זה נקרא on layout, וכמו שאמרנו, layout בעצם רלוונטי רק ל-view groups. בגלל של-view הרי אין ילדים, אז layout למעשה לא יעשה שם כלום. אחרי זה אנחנו עוברים ל-on draw, ו-dispatch to draw זה פונקציה שבה view group קורא לילדים שלו לצייר את עצמם. אז השארתי את זה ככה שתדעו. זה רלוונטי, ה-dispatch to draw רלוונטי רק ל-view groups, ובסופו של דבר, ה-view שלנו הוא visible to the user. אפשר לראות אותו על המסך והוא מצויר. עכשיו, זה התהליך שבו ה-view מצויר. עכשיו יש לנו פונקציה שנקראת invalidate. זאת פונקציה שהמפתח יכול לקרוא לה, אם הוא רוצה, להקפיץ חזרה את התהליך הזה ל-on-draw, כלומר הוא רוצה ש-on-draw יקרא עוד פעם. מתי אנחנו נרצה לעשות את זה? בדרך כלל כשיש לנו איזשהו שינוי בוויו, ואנחנו רוצים שהוא יצייר את עצמו מחדש עם השינוי הזה. נגיד, החלפנו צבע, אז הוא זוכר שהוא מצייר עם צבע מסוים. אם לא נקרא לי invalidate, הוא לא יצייר אותו מחדש עם הצבע החדש, לדוגמה. ובאופן מקביל, יש לנו עוד פונקציה של מפתח, שהמפתח קורא לה, שנקראת request layout. והפונקציה הזאת בעצם מחזירה אותנו חזרה עד למז'ר. מתי אנחנו קוראים לה? אם הגודל של הוויו משתנה, ואנחנו רוצים שהוא שוב פעם יחזור למדוד את עצמו מחדש, יעשה לו לאוט מחדש, יחזור לאונדרו וכן הלאה. ובסופו של דבר, יש לנו את הקולבק האחרון בלייף סייקל של הוויו, שנקרא On Detached From Window. אם יש לכם כל מיני ריסורסס לנקות שם, אז זה המקום. וזהו סוף חייו של הוויו. אוקיי, אז כשאנחנו יורשים ישירות ממחלקת view, יש כמה קולבקים שאנחנו חייבים לממש וכמה קולבקים שלא. ואני מדברת על ישירות מ-view, לא text view, לא edit view, view הבסיס. אז את on measure אין חובה לממש, אבל ממש כדאי לכם, ואתם תראו בהמשך למה. on layout אמרנו אין צורך כי ל-view אין ילדים, זה לא רלוונטי. ואת on-draw אתם חייבים לממש, כי ב-on-draw ה-view בעצם מצויר, ואם אתם יורשים view ממחלקת הבסיס שלו, אז בעצם אם לא תממשו את on-draw, לא יהיה מצויר בו כלום, ולא לא יראו בו כלום. אז אתם חייבים. אתם אומרים לו בעצם מה לצייר. אם אתם יורשים ישירות מ-view group, אז אתם חייבים לממש את on-measure, גם כדי שהוא ידע לקרוא ל-on-measure אצל הילדים שלו, קנה לגבי on layout, ובאונדרו אתם לא חייבים לממש את אונדרו. באופן עקרוני, ל-view group יש פונקציה שנקראת set will not draw, שהיא בדיפולט true, כלומר, view group לא מצייר by default, אבל יש מקרים שבהם כן תרצו לצייר ב-view group, ואז אתם פשוט צריכים לשנות את הפונקציה הזאת קודם ל-false, ואז הוא יוכל לצייר. אוקיי, אז שאנחנו רוצים ליצור custom view, איזה בעצם דרכים עומדות, עיקריות עומדות לרשותנו. אז שוב, דיברנו על לרשת מ-view קיים, מאיזשהו view קיים, לרשת מ-layout, שאז זה נקרא באמת compound view או composite view. אנחנו יכולים לרשת ישירות מ-view, ואז נצטרך לצייר אותו בעצמנו מ-0, ואנחנו יכולים לרשת ישירות מ-view group, ואת זה אנחנו נעשה אם נרצה לבנות layout לגמרי משלנו, כלומר layout עם היגיון custom משלנו. אז אנחנו נתמקד היום בהרצאה בשתי דרכים עיקריות, שזה create compound view וניצור גם view מ-0. אז לגבי compound view, שנייה, אני שותה מים. כן, אז לגבי compound view אמרנו אנחנו יורשים מ-layout. מתי בעצם נרצה להשתמש ב-compound view? אני אתן לכם דוגמה מהעולם האמיתי. לפני שבוע קיבלתי משימה בעבודה לעשות את המסך הזה, שאנחנו בוחרים בו רמה, למשל רמת נגינה, ובעצם אנחנו רואים פה שורה של כפתורים שמתנהגים כמו רדיו בטונס, בעצם אתה לוחץ על אחד, האחרים לא נלחצים. אז האינסטינקט הראשוני שלי היה באמת לממש את זה כרדיו גרופ, עם רדיו בטונס בפנים, ואמרתי, אוקיי, אני רק צריכה לשנות את התמונה ואת הטקסט,
וכל השאר הלוגיקה אני כבר מקבלת בחינם. אז אחלה. אבל אז ראיתי שלא הכל מסתדר כמו שקיוויתי. הטקסט למשל לא היה ממוקם לי בדיוק איפה שרציתי ביחס לעיגול, וניסיתי לעשות כל מיני קומבינות עם פדינג, עם כל מיני דברים, ופשוט ראיתי שזה לא מסתדר וזה מקור לבאגים. וגם אם פתאום יגידו לי, את יודעת, אנחנו רוצים לשנות את זה עכשיו קצת בצורה כזאת, אז אני ידע שאכלתי אותה, כי הכל כבר היה מין איזשהו הק, אז אמרתי, אוקיי, אני רוצה לבנות את זה בצורה שלי תהיה אחרי זה נוחה, גם לשנות את זה ולעדכן אם צריך. אז בעצם אמרתי, אוקיי, אז אני אצור לכל כפתור layout משלו, ואני נראה איך אני אנהל אותו משם. אז בעצם יצרתי איזשהו custom view בשביל הכפתור הזה, ויש לי פה את הכפתור, יצרתי לו איזשהו XML, constraint layout, כי התרגלתי אליו, אני אוהבת אותו, נוח לי להשתמש בו, עשיתי image view לכפתור, text view לטקסט, יופי, ואז הכפתור באמת נראה ומוצא ובדיוק כמו שאני רוצה, בלי כל מיני מינוסים ופדינג ושטויות בלתי צפויות. יפה. ואז יצרתי לו איזשהו, אמרתי, אוקיי, מה, אני עכשיו אשתמש בלאוט הזה בכל מקום, ואני אנהל את הלוגיקה של התמונות, הרי יש לי כל פעם את התמונה אחרת וטקסט אחר, אז פשוט יצרתי לו קלאס שנקרא, נגיד, custom level button, שיורש מ-constraint layout, ובהתחול שלו עשיתי inflate ללאוט הזה שיצרתי, כשבסוף אני נותנת לו root disk, כלומר ממש עשיתי לו inflate לתוך ה-view הזה, כלומר הוא ה-view, אני לא מכילה אותו אלא הוא ה-view, ואחרי זה הוספתי איזשהו state ל-view הזה, כי אמרתי למה לא, אם כבר יש לי איזשהו custom view, אז אני יכולה לתת לו את ה-level, ואז לפי הלבל הזה אני אדע לנהל את הלוגיקה, איזה תמונה לשים לו, איזה טקסט לשים לו, וכן הלאה. אז במקום שיהיה לי דבר כזה, בכל כפתור, אז בסופו של דבר קיבלתי דבר כזה ב-XML, ופשוט הוספתי לו דרך האטריביוט של ה-XML את הלבל, ואז כל מה שהייתי צריכה לעשות זה רק לתת לו את הלבל שאני רוצה, שמתי לו איזה אינם כזה, שהוא ידע לארגן את עצמו לבחור תמונות, לבחור טקסטים, לפי מה שאני רוצה, לדעת את הלוגיקה, כלומר, אני יכולה כבר לדעת איזה כפתור זה ואיזה רמה הוא מייצג, זה היה לי ממש ממש נוח, זה עשה את הקוד הרבה יותר מסודר, נקי, צפוי, ואני יכולה להשתמש בזה שוב ושוב, או לשנות את זה כל פעם שאני צריכה. כן. שאלה קטנה, את לא יוצרת בעצם layout container מיותר, כי את יוצרת constraint layout בתוך constraint layout, זאת אומרת, את ה-XML בתוך הקוד? אם אתה מדבר על... כן, על זה? על זה, בדיוק. בעצם יש לך constraint layout ב-XML, שמונפלט לתוך all constraint layout שהוא בקוד. או, אז בדיוק. אז מה שהופך את זה בדיוק ללא מה שאמרת, זה שיש לי את הרוט. אתה רואה, ב-inflate יש לי קונטקסט, יש לי layout, ויש לי רוט. אם הרוט שלי היה נל, אז הייתי סתם מנפחת אותו בתוך ה-constraint. אבל ברגע שאני אומרת שהרוט זה this, אז כאילו הוא מכיל אותו, ואתה יודע מה, יכול להיות, אני לא סגורה על זה עד הסוף, באמת צריך לבדוק את זה, מבחינת ההיררכיה, אני לא יודעת אם זה יעיל כמו לצייר את זה מאפס, אבל פה יש לי רק 4 כפתורים תמימים, ולמקרה הזה זה פשוט התאים לי, אז לא, אתה יודע, לא היה לי פה שיקול יותר מדי של ביצועים וטרוורסה. אורית, אם אני יכול להוסיף? כן. יש פה מין הנכון? מה שהיית צריכה לעשות זה ב-XML להשתמש בתגית שקוראים לה מרג'. אז לגבי המרג' הזה, ניסית פעם לשים אותו ב-constraint layout? כי איך אתה נותן לו את ה-constraint? אז כל מה שאת צריכה לעשות... דרמטיקלי? אני אמשיך. מה שאת צריכה לעשות זה להוסיף ב-tools, parent tag של constraint layout, ואז הוא יודע ב-XML שהוא constraint layout ותוכלי לשחק עם מה שבא. וואו, הצלת את חיי עכשיו. יש דבר שקוראים לו parent tag, ואז את יכולה להגיד לו, זה מרג', אבל הוא הולך להיות linear, constraint, לא מה שבא לך, ואז... וואו, גדול, איזה יופי.
אז אתם רואים איזה מזל שעשיתי את ההרצאה הזאת, כי אני חיפשתי את הדבר הזה נואשות ולא מצאתי עליו בשום מקום, ועכשיו בזכות ימין אני אעשה קומפאונד לאוץ הרבה יותר יעילים, אז תודה ימין. אני אשלח פה את ה... זה היה טיפ ממש מעולה, ואולי שווה אפילו להוסיף אותו. הלכתי בהודעות פה בזום, ככה עושים. מעולה. בכיף. אז אחלה, אז ימין נתן פה אחלה טיפ, לקומפאונד ויו, זה הטיפ שחיפשתי כל חיי. אני זורק לך שוקולד וירטואלי. אני זורק. ימין, אני שולח לך בדואר. אני זורק לך בובת... תקפוץ אליי גם עם שוקולד. טוב, אז אוקיי. אז עכשיו, אחרי שראינו את היתרונות של Compound View, בואו נדבר על Flat Custom View. מה זה Flat Custom View? זה בעצם שאנחנו יורשים ישירות מהמחלקה של View. וזה בעצם הנקודת מוצא הכי גנרית, הכי בסיסית של View. אנחנו חייבים, כמו שאמרנו, לממש את אונדרו, ואת אונמז'ר ממש כדאי, ואנחנו בעצם מציירים גרפיקה דו-מימד לתוך קנבס. אז יש לנו פה דוגמה, קודם ננסה להבין למה שבאמת נרצה לעשות את התענוג הזה בעצמנו. אז יש לנו פה דוגמה לאיזשהו ליסט אייטם, שאנחנו מסתכלים עליו דרך ה-Developers Options, עם האופציה Show View Bounds פתוחה, ובעצם מה שהאופציה הזאת מראה לנו היא את הקווי מתאר של כל הווידג'טים והלאוטים שיש לנו בוויו. אז אפשר לראות מצד שמאל, בואו נתמקד שנייה בתמונה השמאלית, אפשר לראות שיש לנו פה איזשהו לאוט, ובתוכו יש עוד איזשהו לאוט, ובתוכו יש אדיט טקסט, וטקסט ויו, ותמונה, ועוד איזה שלושה כפתורים או תמונות. אנחנו רואים פה שיש לנו היררכיית ויו די ככה מלאה ובריאה, במובן הפחות בריא. ומצד שני, אנחנו רואים את אותו view שמומש כ-flat custom view, ובעצם מה שה-show view bounds הזה מראה לנו, זה בעצם רק שכבה אחת, רק view אחד. אז אתם כבר יכולים לתאר לעצמכם מה קורה כשיש לנו את הטרוורסל על כל העץ של הוויואים, כמה זמן השמאלי לוקח, וכמה שיש לו כל כך הרבה ויואים, והימני לוקח בעצם רק מעבר אחד. אז כמו שאמרנו, היתרונות של ה-Flat Custom View זה באמת הרבה יותר מהיר, זה מצויר על המסך, זה תורם מאוד לחוויית משתמש, הכל הרבה יותר מהיר כמו שאנחנו אוהבים, וגם זה פתרון יעיל בעיקר לליסטים ברשימות, אייטמים ב-View Pager, ובכלל חלקים שנעים מהר על המסך ומצוירים הרבה פעמים. אני יודעת שממאמר שקראתי שבאמת הרבה מהאפליקציות הגדולות, כמו ג'ימייל למשל, משתמשים ב-Flat Custom View ל-List Items שלהם, כי זה הרבה יותר מהיר ונותן חוויית משתמש הרבה יותר חלקה. מה החסרונות בעצם? למה שלא נעשה את זה כל הזמן אם זה כזה טוב? אז קודם כל זה באמת קשה יותר למימוש, בעיקר כשיש לנו דברים מורכבים יותר לצייר. זה הרבה קוד, אנחנו צריכים לטפל בהרבה מקרי קצה, ואחד החסרונות המעצבנים זה שבעצם בווידג'טים קיימים, יש לנו הרבה פיצ'רים שאנחנו לוקחים כמובן מאליו, כמו למשל, כשמציירים טקסט, אז יש לנו אליפסייז אם אנחנו רוצים, האפקט הזה שנותן שלוש נקודות כשהטקסט ארוך מדי, אז פה אין לנו את זה, אנחנו נצטרך ממש לממש את זה בעצמנו, לכתוב את זה בעצמנו. כנה לגבי אם אנחנו רוצים להוסיף תמונה, אנחנו יכולים לצייר ביטמאפ, אבל אין לנו סקיילינג מוד, זה גם לוגיקה שנצטרך להטמיע בעצמנו. אז זה באמת בא עם מחיר, ולפני שהם מחליטים באמת ללכת בכיוון הזה, אז כדאי באמת לבדוק שאתם עושים את זה על חלקים שהם משמעותיים ועיקריים ב-UI שלכם, שבאמת יתרמו להבדל בביצועים, שההבדל יהיה מורגש, שזה יהיה שווה את ההשקעה. ואם אין לכם באמת ווידג'ט קיים שיעשה את העבודה בצורה סטנדרטית וטובה, אז כן, אז צריך לכתוב משהו חדש. בכל שאר המקרים, בדרך כלל ויורים רגילים או קומפאונד ויוז יעשו את העבודה. אז איך אנחנו מציירים קסטום ויו?
בעזרת קנבס וצבע כמובן. אז קנבס וצבע הם למעשה מחלקות, שכל אחת מהן יש לה תפקיד ואנחנו עכשיו נזכור אותן. אז קנבס זה בעצם מחלקה שמציירת גרפיקה תלת מימד לתוך המסך. אנחנו, היא נוצרת, מיוצרת בעזרת, סליחה, קנבס מיוצר בעזרת ביטמאפ, הוא סוג של עוטף אותו, והוא מצייר או לתוכו או לתוך view. עכשיו, אנחנו יכולים לגשת אליו כשאנחנו עושים override למתודת אונדרו, כשאנחנו עושים override לאונדרו, באונדרו יש ארגומנט שנקרא canvas, וזה בעצם הקנבס שמשוייך לview הזה, ואליו אנחנו מציירים. אנחנו יכולים לצייר טקסטים, קווים, passes, שזה מעבר מנקודה לנקודה, צורות וביטמפים. חשוב לציין שהקנבס מצייר בפיקסלים, לכן עדיף לכם תמיד לחשוב בדיפי, ואז להמיר לפיקסל לפני שאתם מציירים, כדי לתמוך בגדלי מסכים שונים וכן הלאה. אז בואו נדבר על הפיינט. הפיינט זה מה שאנחנו בעצם, האובייקט שבעזרתו אנחנו מציירים לתוך הקנבס. הוא בעצם נותן לנו איזשהו ארגז כלים, שכמו תוכנה גרפית אנחנו מחליטים איזה צבע אנחנו רוצים, איזה סגנון קו, אנחנו רוצים מילוי של צבע או רק קו, אנחנו יכולים גם, יש לו תכונות של טקסט, אם אנחנו יכולים לצייר בעזרתו טקסט, ויש לנו כל מיני תכונות, יש לנו גם פילטרים ושדוז, והרבה הרבה תכונות, וכל מה שצריך כדי לצייר גרפיקה למסך. אז נראה דוגמה של ציור לתוך הקנבס, יש לנו איזשהו ביטמאפ של תמונה נגיד, לא תמונה, אבל זה מייצג בעצם את הפיקסלים שעל המסך בחלק של ה-view. בעצם זה יכול להיות על כל המסך, וזה יכול להיות גם רק חלק קטן של המסך, אבל זה מייצג לנו את הפיקסלים באותו חלק של ה-view. ואז יש איזשהו קנבס שעוטף את הביטמאפ הזה, ובעזרתו אנחנו בעצם מציירים למסך. אז הקנבס חשוב לציין שיש לו הקורדינטות שלו, שאליהם אנחנו מתייחסים כשאנחנו בעצם רוצים לקבוע איפה יעמוד כל דבר. הפינה העליונה השמאלית מייצגת x0 ו-y0, כאשר ככל שמתקדמים ימינה x עולה, ככל שעורדים למטה y עולה, ויש לנו איזשהו, יש לנו גם אפשרות להשתמש בערכים שליליים, אם למשל יש לנו אנימציות שיוצאות, נכנסות מהמסך, אז זה ממשיך גם מחוץ למסך בערכים שליליים, ואפשר להשתמש גם בזה. אז בואו נייצר איזשהו אובייקט של פיינט, ואנחנו מייצרים אותו בצורה מאוד פשוטה, קובעים לו איזשהו סטייל, במקרה הזה סטרוק זה אומר שזה רק קו מתאר, בלי איזשהו מילוי, צבע אנחנו בוחרים לו, ואני רוצה עכשיו לצייר איזשהו מלבן על המסך, אז יש לי פונקציה בקנבס שנקראת draw rect. מה שאני צריכה להכניס לפונקציה הזאת, זה ערכים של left, top, right, bottom, ואת הפיינט שלי. מה זה ה-left, top, right, bottom הזה, ולמה הם מתייחסים? אז left זה בעצם הפינה הכי שמאלית של איפה אני מתחילה לצייר, כלומר, הערך של x הכי שמאלי, top זה הערך של y הכי גבוה של המלבן, right זה הגבול, הבאונד הימני בעצם, של ה-X הכי ימני, הבוטום זה הבאונד הכי נמוך של ה-Y, אז בואו נראה את זה קצת ויזואלית, בעצם ככה זה נראה, וכך אנחנו נצייר את המלבן שלנו. אנחנו בעצם צריכים להכניס את הערכים האלה של X ו-Y בהתאמה, אם מדובר בנקודה אנכית או בנקודה אופקית. אוקיי, אז שאלות עד לכאן? וואו, עכשיו אני רואה את הצ'אט, יש פה עניינים. לא, אני לא אספיק לקרוא עכשיו את כל זה. זה עוד מקודם, בסדר. זה אין שאלות, זה על שוקולד. כן, אז זה על שוקולד, אז טוב, הייתי אופטימית. אז יש שאלות עד לכאן? אם לא, אני אתקדם. כי יש לי הרבה הרבה חומר. סבבה, אז אני אתקדם. אז הגענו לחלק האומנותי, ועכשיו אנחנו הולכים לצייר את הפסנתר שלנו מאפס. אז הצעדים שאנחנו נעשה זה קודם כל אנחנו נראה שמביו,
אנחנו נוסיף קונסטרקטור מתאים, נעשה override לדרו ונצייר את הוויו שלנו, נעשה override on measure כדי לעזור לוויו שלנו לקבוע את הגודל שלו, אנחנו נתמוך בתכונות של XML, כדי שנוכל לשנות את הוויו שלנו דרך ה-XML, ואם יהיה זמן, נטפל גם ב-Touch Event. אוקיי, אז זה החלק הקל, נחשוב על שם, Piano View, יורש מ-View, ונוסיף לו איזשהו קונסטרקטור, יש לנו שלושה סוגים של קונסטרקטורים ל-View, זה הקונסטרקטור הכי בסיסי, שפשוט מכניסים לו קונטקסט, וברגע שעשינו את זה, אנחנו כבר יכולים לקרוא לו, לייצר אותו או ב-XML או בקוד. עכשיו, בפריוויו שלנו ב-XML, בשלב הזה אנחנו עדיין לא נראה שום דבר מוצג, כי עוד לא עשינו override לאונדרו, אבל כבר איזה כיף שאפשר לקרוא לוויום שלנו ב-XML. אז בואו נכין את הצבעים שלנו ונתכנן מה אנחנו צריכים כדי לצייר את הוויום. אז יש לנו, זה הוויו בעצם שאנחנו רוצים לצייר, הוויו של הפיאנו. אנחנו רואים שהוא מורכב ממלבנים, מלבנים של קלידים לבנים ומלבנים של קלידים שחורים. וכל אחד יש להם קצת סגנון וצבעים אחרים. אז אני רואה שיש לי פה את המלבן של הקליד הלבן, אני רואה שיש לו קו המתאר שלו בצבע שחור, אז זה יהיה פיינט אחד. אני רואה שיש לי פה את הקליד השחור, יש לו סטרוק שחור וגם יש לו פיל קולור. גם ממלאים אותו, כלומר, שופכים צבע בפנים. ולבסוף יש לנו את הצבע של הקליד הלבן. אז בואו נכין את הצבעים, אבל רגע חשוב להזכיר שאת הצבעים חייבים לייצר מחוץ לאונדרו, ובאופן כללי אסור, כלומר מותר, אבל לא כדאי לייצר אלוקציה של אובייקטים בתוך אונדרו, כי אונדרו זה פונקציה שיש לה פוטנציאל להיקרא הרבה, במידה ויש נגיד אנימציות או שינויים, וזה על ה-UI thread, וזה יכול ממש להשפיע לרעה על הביצועים של הוויו שלכם ולקרטע, אז כלל אצבע לא מייצרים אובייקטים בתוך אונדרו, לא קוראים ל-resources או לקונטקט כאילו בתוך אונדרו, זה גם פחות כדאי, אם אפשר, כל מה שאפשר לעשות בחוץ, לעשות מחוץ לאונדרו. אז ברגע ש... שמנו את זה מאחורינו, אנחנו נייצר את הפיינט שלנו, של הקלידים הלבנים. אז כאן קראתי לו by lazy, כי כרגע אין לי כוונה לשנות אותו, וזה אומר שהוא בעצם ייוצר רק בפעם הראשונה שאני אקרא לו, והוא לא ישתנה אחרי זה. שמתי אותו כממבר בוויו שלי. אז אני מייצר את הפיינט, אני נותנת לו stroke width, עכשיו כדאי לעשות את זה ב-DP, אבל רציתי להראות לכם שאפשר גם לעשות בפיקסלים ועם float. אוקיי, נותן לו את הסטייל, אמרנו שאנחנו רוצים אותו כסטרוק, כלומר, אם יש לי עכשיו רקע סגול מאחוריו, אז אני אראה סגול ורק קו שחור לצורך העניין. יש לנו תכונה שנקראת anti-alias, למה השתמשתי בה פה? כי יש לנו מלבן עם קצוות מעוגלים. עכשיו, בגרפיקה דיגיטלית, כשאנחנו רוצים להגיע פינות, אז לפעמים אנחנו נתקלים בתופעות של... פיקסול שלהם, אז האטריביוט הזה מוסיף לנו איזשהו אלגוריתם שמחליק לנו את הפינות, אז זה ממש נחמד, אני פשוט השוויתי לפני ואחרי וראיתי שההבדל היה משמעותי, אז השתמשתי בו, בעיקר כשעושים זום, לביו, וצבע שחור, סבבה. באותה מידה נייצר את הבלק קי פיינט שלנו, ההבדל היחידי ביניהם זה ש... יש לנו פה גם פיל וגם סטרוק בעצם, אנחנו גם צובעים את הבפנוכו שלו בשחור. אוקיי, אז עכשיו איך אנחנו מציירים את הקלידים שלנו? נכתוב איזושהי פונקציה, לפני שנכתוב פונקציה אנחנו נגדיר כמה תכונות בסיסיות, כמו כמה קלידים אנחנו רוצים לצייר, אנחנו נגדיר את הרוחב של כל קליד לבן, את הגובה של כל קליד לבן, אתם רואים שאני שומרת אותם בריסורס, בערכים של DP ומושכת אותם. אני אגדיר את הקורני רדיוס אם אני רוצה, וזאת הפונקציה שלי, draw white keys, היא מקבלת בארגומנטים של הקנבס, ואנחנו נקרא לה אחרי זה בתוך on draw, וניקח את הקנבס שאנחנו מקבלים מהon draw.
אז אנחנו נחליט קודם כל איפה אנחנו רוצים שהוויו שלנו יתחיל לצייר, באיזה פוזיציה במטריקס הזה של הביטמאפ. אז אני אדגים, כרגע הגדרתי את זה כ-0. זה בעצם, אני רוצה שהוא יתחיל בנקודה הכי שמאלית של הקנבס, בהתחלה שלו. אז אם יש לי בעצם את הקנבס, וזה הפינה, זה הצירים שלי, וזאת הפינה, הקו המקווקו, זה הפינה הכי שמאלית שלו, אז הלפט שלי יהיה 0, הוא צמוד צמוד לצד שמאל, הטופ שלי יהיה 0, הוא צמוד לתקרה של הקנבס בעצם, ואז אני רוצה שכאן הקליד שלי יתחיל לצייר, ואני מגדירה את הגבולות של המלבן שלי, שהצד הכי ימני, הרייט שלו, יהיה בעצם הרוחב של הקליד, זה יהיה החלק הכי ימני שלו, והחלק הכי תחתון שלו יהיה הגובה של הקליד. בעצם, אם החלק העליון שלי זה 0, אם אני מחברת אליו את הגובה של הקליד, אני מקבלת בדיוק את הפינה הכי תחתונה של הוויו שלי. עכשיו, אם אני רוצה לתמוך בפדינג, כלומר, המשתמש או המפתח, יותר נכון, רשם פדינג ב-XML, אז אני צריכה להתייחס לזה באונדרו. כלומר, בוויו עצמו אני מקבלת כבר את הפדינג שלו, ששמו לו, ואז בעצם הוא יתחיל אחרי הפדינג, לא בנקודת האפס, אלא בנקודה של הפדינג. וככה אני תומכת בפדינג. אז אני אעבור בלופ בעצם על כל הקלידים, כי אני רוצה לצייר מלבן לכל קליד, אני אצור איזשהו רקטנגל עם הערכים שהזכרתי מקודם, left, top, right וה-bottom. אני אלך לקנבס, אני אקרא לדרו רקט עם הרקט. קודם הראיתי שאני קוראת עם הערכים, אני יכולה גם להכניס לו רקטנגל באותה מידה. אני אוסיף את ה-key radius שלי ל-x ול-y ואת ה-paint שלי. והדבר היחיד שאני רוצה לשנות בלופ הזה, זה בעצם את הנקודה הכי שמאלית, בגלל ש... כל השאר מתייחס לנקודה השמאלית הזאת, כלומר, ברגע שיש לי, אם אפשר לראות, לחזור אחורה, עשיתי left ואז top 0, ואז שהימין יהיה left ועוד הרוחב, כלומר, אם אני מזיזה את ה-left, אז בעצם הכל יזוז לי. אני עושה כאן איזשהו shift. אז איך זה בעצם נראה? כל לופ, כל איטרציה בלופ הזה תראה ככה. אני מגדילה רק את ה-left שלי, וככה הוא מצייר את כל הקלידים, אחד אחרי השני. וזה, אם הוספתי את הפדינג, בהתחלה ולא אפס, אז בעצם ככה אני תומכת גם בפדינג שהמשתמש הוסיף, אם אני רוצה. אז אוקיי, המשתמש המפתח, כן. אז אוקיי, אחרי שתציירו את זה, לפעמים אתם תראו שדברים הם לא בדיוק כמו שרציתם, נשאר לכם קצת מקום ריק בסוף, אז אתם תראו בעצם שיש הרבה דברים שלפעמים לא לקחתם בחשבון, כמו לקחתם בחשבון את הרוחב, אבל לא לקחתם בחשבון את ה-stroke width של ה-stroke עצמו, ואז גם עבור כל צד, אז חילקתי אותו בשתיים. אז עשיתי פה איזושהי פעולה שהפכה את זה לקצת יותר מדויק, ובאמת קל לבנות כל פעם ולראות ולעשות התאמות לפי מה שצריך. ואז באמת ב-on-draw שלנו נקרא לדרו white keys, והוא עלה, אם נעשה ריבילד לפרויקט שלנו, אז בפריוויו של ה-XML אנחנו נראה את הקלידים הלבנים שלנו מצוירים. או עם הכפתור של הפטיש, של Make Project. אוקיי, אז באותו אופן, אני לא אתעכב על זה יותר מדי, נצייר גם את הקלידים השחורים. פה אני מחשבת את השמאל שלהם, את המיקום שלהם, ביחס לקליד לבן. אני לא רוצה להיכנס יותר מדי ללוגיקה של איך אני מחשבת, כי זה לא העיקר פה, כל אחד יעשה את הלוגיקה שמתאימה לביו שלו. אבל בגדול אני לוקחת אותו קצת קדימה מכל קליד לבן, לקחתי גם את הפדינג בחשבון, ואז בעצם אין לי קליד שחור לכל קליד לבן, אז עשיתי פה איזושהי לוגיקת hard-coded מכוערת שאפשר לעשות אותה הרבה יותר יפה, אבל זה רק לצורך וגנרי, אבל זה רק לצורך הדוגמה הספציפית, אז יש פוזיציות מסוימות שאני רוצה לדלג עליהן, שאני לא רוצה, כי ככה בנוי פסנתר. אז אני רק מקדמת את הלפט שלי, כלומר שהכל יזוז קדימה, אבל לא מציירת. ואחרי זה, אם אני לא באחת מהפוזיציות האלה, אני מציירת, באותה צורה בדיוק כמו מקודם, מקדמת את הלפט, וכשאני קוראת לדרו בלק קיז, אז אני רואה אחרי ריבילד כבר גם את הקלידים הלבנים וגם את הקלידים השחורים מצוירים.
אני חושבת שה-rounded corners הזה מוסיף הרבה לריאליסטיות של הפסנתר המצויר הזה. אפשר גם להוסיף אחרי זה, לשחק עם עוד אלמנטים בפיינט, כמו שדו, ולעשות אותו קצת יותר כזה, לעצב אותו. אבל ככה אתם רואים שבצורה ממש בסיסית ופשוטה, אתם ממש יכולים לצייר כל מה שעולה בדעתכם. אז יופי, הפסנתר שלנו מצויר, אבל הלאות שלנו נראה ככה, ב-XML. בעצם אנחנו רואים כאן, שאם נסתכל על הבאונס, אנחנו רואים שהוא כאילו match parent, הוא בעצם מתפרס על כל, על כל המסך, והגודל של הקלידים קטן, והם נצמדים לפינה השמאלית העליונה, כי אמרתי באמת left 0 וtop 0, אבל גם הגובה שלו כאילו על כל המסך, אז אני יכולה לשנות את זה ל-match parent, זה לא ישנה הרבה כי זה כבר match parent, מה יקרה אם אני אהפוך את זה ל-45 dp, למשל? אז אני רואה שהוא חותך לי פה את הפסנתר בחצי, והגובה שלו הוא כאילו match parent. אז אוקיי, זה לא מה שאני רוצה. זה לא מה שאנחנו רוצים, נכון? אנחנו רוצים שנוכל בעצם להקיף את כל הקווי מתאר שלנו, של ה-view, ובעצם להציב אותו איפה שנרצה, לתת לו איזה גודל שנרצה. אז בשביל זה אנחנו צריכים לעשות override load measure. אז אנחנו נעשה override load measure, וחשוב לציין, מה שעושים ב-load measure למעשה, אנחנו מחשבים מה הגודל שאנחנו רוצים שה-view שלנו יהיה בנסיבות מסוימות, ובסופו של דבר, כשאנחנו, יש לנו תוצאה של מה הרוחב הרצוי ומה הגובה הרצוי שלנו לביו, אנחנו חייבים לקרוא לסט measured dimensions. אם לא נקרא לזה, וגם לא נקרא לסופר ונעשה override, אז אנחנו פשוט נקבל exception בזמן ריצה, כי הביו פשוט לא ידע למדוד את עצמו. הוא לא ידע, אמרנו לו תמדוד את עצמך, אבל לא הבאנו לו את התוצאה, את התכלס, כאילו, אז פה מביאים לו את התוצאה. עכשיו, כשאנחנו קוראים לו מז'ר, מה שאנחנו מקבלים פה, הרי אמרנו מי קורא למז'ר של הוויו? אתם זוכרים? אתם מראים? וויו, המתכנת. הפרמביו. המתכנת, אבל המתכנת אולי קורא לראשון, אבל לא, המתכנת לא קורא לראשון אפילו. לא, לא המתכנת קורא לו. מי קורא למז'ר של וויו? אבא. נכון, מי אמר את זה? האבא. נכון, אמרנו שהרי יש לנו תהליך רקורסיבי, שכל view group קורא למז'ר על כל הילדים שלו. אז לview הזה יש איזשהו אבא, שהוא הרי נמצא בתוך הלאוט שלנו, והלאוט הזה קורא לאון מז'ר. וכשהוא קורא לאון מז'ר, הוא מעביר לו את המז'ר ספקס שלו. מה זה אומר? אנחנו, הרי יש לנו layout params של ה-view שלנו, שזה בדרך כלל ה-width וה-height ולפעמים margin ועוד כל מיני דברים. ו-measure spec זה איזושהי דרך יעילה להעביר את ה-layout params האלה ל-view. זה בעצם איזשהו תהליך של bitwise integer, שפשוט כדי שזה יעשה בצורה יעילה ולא יצטרכו להשתמש ביצירת אובייקטים במהלך הטרוורסל הזה. זה לא רלוונטי. מה שמעניין זה שהוא באמת מעביר לביו את ה-constraints שלו. אז הוא מעביר אותם בצורת width measure spec ו-height measure spec. אז כמו שאמרנו, זה בעצם המגבלות שיש, שהפרנט נותן לנו לביו הזה, כשאנחנו מחליטים למדוד את עצמנו כמה גדולים אנחנו רוצים להיות, כדאי לקחת את זה בחשבון. אז בעצם measure spec זה מחלקה שיש לה כמה מתודות סטטיות, ואנחנו יכולים פשוט למשוך ממנה size על ידי ה-width measure spec או ה-height measure spec, ואנחנו יכולים למשוך ממנה mode. אז בעצם מה שזה אומר לנו, שאנחנו מקבלים את הגודל שהפרנט מקציב לנו, ואנחנו מקבלים גם באיזה מוד הוא. אז מה זה אומר מוד? הוא יכול להיות אחד משלושת אלה, זה יכול להיות או exactly, או unspecified, או at most. עכשיו אני אסביר בקצרה כל אחד מהם. Exactly קורה בעצם, אומר לביו, אתה לא יכול להיות יותר קטן
מהגודל הזה, ואתה לא יכול להיות יותר גדול מהגודל הזה. אתה חייב להיות בדיוק בגודל הזה, ועכשיו תחליט איך אתה פורס את עצמך על גבי הגודל הזה. אז זה קורה כשאנחנו נותנים, נגיד, לביו שלנו גודל קבוע, או כשאנחנו עושים לו match parent, אבל הפרנט שלנו יש גודל קבוע או מוגבל, אז אנחנו נקבל את המוד הזה. המוד השני זה את most. את most זה אומר, אתה יכול להיות כמה גדול שאתה רוצה, view, אבל עד גבול מסוים. כלומר, אתה לא יכול להיות יותר גדול מככה וככה. מהגודל ששלחנו לך בסייז. אז זה בעצם קורה כשיש לנו למשל רפ קונטנט, נגיד שיש לנו איזה טקסט ויו, ובעצם הגודל שלו נקבע על ידי הטקסט ששוכב בתוכו, אז אנחנו אומרים לו, אין בעיה, תגדל, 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 אבל באיזשהו שלב אתה תחתך. וגם זה יכול להיקרא במאץ' פרנט, והמוד השלישי זה unspecified. במז'ר הזה, בעצם הפרנט אומר לביו, תגיד לי, אם היית יכול להיות הכי גדול שאתה רוצה, איזה גודל היית בוחר? כלומר, מה היה עובד לך הכי טוב, שהיו רואים את כל האלמנטים שלך בצורה יפה, והיית מצויר הכי יפה על המסך? מתי קוראים לזה? קוראים לזה לפעמים כחלק מתהליך, למשל, דוגמה, בלינייר לאאוט, לפעמים הפרנט קורא עוד פעם אחת לאון מז'ר, לביו ב-unspecified, כי הוא רוצה לדעת לאיזה גודל הוא יכול להגיע. עכשיו, כל המז'ר ספק הזה, צריך לקחת אותם בחשבון, כדאי לקחת אותם בחשבון, כשמחשבים את הגודל, את המודס אני מתכוונת, לא את הסייז. את הסייז אנחנו צריכים, אבל את המוד של ה-exactly specified וזה, לא חייבים להתייחס לכל המצבים, זה הכל תלוי בהתאם לצרכים שלכם, ואני מאוד התחברתי למה שרומיין גי אמר פה, בגוגל היום 2013, לפני במאה הקודמת, סתם, שבעצם היופי שבקסטום ויו, זה שאתם לא חייבים להתמיד כל המצבים האלה. אם אתם הפרמורק של אנדרואיד, או אם אתם אפילו כותבים קסטום ויו כספרייה חיצונית שהיוזר, או המפתח, יוכל להשתמש בה ולתמוך בכל המצבים האפשריים, אז כן, מאוד מאוד כדאי שתתייחסו לכל המצבים האלה, ותתאימו את הוויו שלכם בהתאם למצבים האלה. אבל אם נגיד יש לכם וויו פנימי, שרק אתם יודעים איך אתם משתמשים בו, ואתם יודעים שלא תשתמשו בו כ-rep content או כגודל מסוים, אז אתם לא חייבים, וזה יכול להיות גם הרבה יותר יעיל, כי יש לוויו הרבה פחות חישובים לעשות. אז מה אנחנו רוצים בשביל הפסנתר שלנו? אנחנו אמרנו שאנחנו רוצים שהוויו בעצם יוכל להגדיל את עצמו בהתאם לגודל שניתן לו, לתפוס את כל הרוחב, ושלא יהיה לנו רווחים באמצע, כלומר שלא נראה שהקווי מתאר שלו הם match parent וזה, שהגובה שלו יתאים לגודל של הקלידים. ואנחנו בשביל זה נצטרך להתאים את הגודל של הקלידים שלנו בהתאם לגודל שנקבל בלאות פרמס. אז לפני זה אנחנו רוצים לשמור כמה properties של ratio. למה? כי אנחנו רוצים לשמור את האספקט ratio בין הגובה לרוחב של הקלידים, כדי שאם נשנה את הגודל שלהם, אז בעצם הקליד לא יתעוות לנו, לא ישמן מדי או רזה מדי או גבוה מדי. אז אנחנו שומרים, מה שחשוב לנו זה בעצם לא הגובה או הרוחב, אלא זה האספקט רשו הזה. אז נשמור את הרשו בין ה-white key width ל-white key height. פשוט נחלק אותו אחד בשני. אותו דבר בשביל ה-black keys. לא הזכרתי את זה פה, אבל כדאי גם לשמור את היחס בין הקלידים הלבנים לקלידים השחורים, כי אנחנו נצטרך להשתמש גם פה. וגם את היחס של הרדיוס של הפינות, כדאי אם אנחנו רוצים שהוא יישמר אחיד בית ההגדלה והקטנה. אז אוקיי, אז הדבר הראשון שאנחנו רוצים לדעת זה מה הגודל שהפרנט שלנו נתן לנו, כמה מקום יש לנו. לא מעניין אותנו כרגע ספציפית המוד, אני רוצה לדעת בתכלס כמה רוחב יש לי כדי שאני אדע להגדיל את הקלידים שלי בעצם. אז אני עושה measure spec, get size, ואני משתמשת בארגומנט של width measure spec שקיבלתי. ואז יש לי את הגודל שהוקצב לי. ואז אני לוקחת את הגודל של את הרוחב של הקליד הלבן,
ואני רוצה לחלק את ה-width שלי במספר הקלידים. ככה אני יודע שלכל קליד יש רוחב שווה במרחב שניתן לי. ואז כל מה שנשאר לי לעשות זה פשוט להתאים את היחסים של הוויואים האחרים, להתאים את הגובה כפול באמת היחס הזה ששמרתי, ואותו דבר אני אעשה גם לקלידים השחורים, ביחס לקלידים הלבנים וביחס לעצמם, והקי רדיוס. וברגע ששיניתי את הגודל של הקלידים, אז אני רוצה לחשב את ה-desired width של כל הוויוא שלי, כלומר של כל המקלדת, אז זה קל, אני פשוט לוקחת את הגודל של קליד לבן, כפול מספר הקלידים, וזה הרוחב שאני רוצה שיהיה לי למקלדת, כרגע. אז זה ה-desired width שלי, וה-desired height יהיה הגובה של הקליד הלבן, כי אני לא רוצה שה-bounds של הוויוא ישאירו לי רווחים, אני רוצה שממש זה יעטוף את הקליד. אם אני רוצה שיהיו לי שם עוד דברים, אני אצטרך לקחת אותם גם בחשבון בחישוב הזה, זה כל הנקודה. סופו של דבר, נקרא ל-set measure dimensions, עם ה-desired dimensions שחישבתי, ועכשיו, איזה יופי, כשאני נותנת לו גודל, משנה את הגודל, מגדילה, או match parent, הקלידים יודעים להגדיל את עצמם ביחס לוויו, וזה בדיוק מה שרציתי. אז עכשיו, ברגע שיש לנו כבר... אני שאלה, אגב? כן, כן, שאלה, כן. הבנתי את החישוב של הגודל, הבנתי שאני לא חייב להתייחס לספק מוד. לא הבנתי איך... רצוי, אבל לא חייב, תלוי בצרכים שלך, כן? סבבה. אני מקבל אותם בתור פרמטר, ואמרת שאני יכול לקבל ספק מוד אחד, גם אם אני ב-match parent וגם אם אני ב-wrap content. נכון. משהו פה לא מתחבר לי. מה הלוגיקה שנותנת לי את הספק מוד? כן, אז הלוגיקה של... אני מבינה, זה קשה כאילו להבין את זה בהתחלה. הלוגיקה בעצם שנותן את הספק מוד, זה מה שהפרנט מחליט. הוא מחליט... עכשיו, אם יש לך גודל קבוע, זה קל. אז אתה יודע שיש לך גודל קבוע, ואתה לא יכול לחרוג ממנו. אז כאילו, זה יכול להיות גודל קבוע ש... נתנו לביו הזה, או שנתנו לפרנט, וזה עובר למטה, כלומר, מלמעלה עד למטה זה עובר. כי המז'ר הזה, הרי כל ויו נמדד בהתאם לביו שנמדד מעליו, כלומר, כל אחד משפיע על השני, וכל המידע הזה בעצם עובר ומחושב. עכשיו, זה פחות מעניין אותך אם זה, פחות רלוונטי לך ספציפית, אם זה match parent או rep content, יותר רלוונטי לך לדעת מה המגבלות שלך. חשוב לך לדעת, באון מז'ר, מה הפריימורק מבקש ממך לדעת, זה רק את הדברים האלה, כלומר, כמה היית רוצה לגדול, אם היית יכול לגדול כמה שאתה רוצה, כמה היית רוצה לגדול, אם היית יודע שיש לך גבול מסוים, ולפי זה אתה מנהל איך שהוויו שלך יתפרס על הגודל. זה לא מעניין אותך באמת אם זה רפ קונטנט, או אם זה מאץ' פרנט, או זה, אתה רק יודע... איך הוויו צריך לצייר את עצמו ביחס למגבלות האלה. אני מקווה שזה קצת עונה לך על השאלה. אני חושבת שתנסה את זה, ותראה מה קורה, אז באמת זה יהיה קצת יותר ברור. הצלחתי קצת להסביר? אני חושב שכן. אני יודע שאון מז'ר יכול להיקרא כמה פעמים, אז אני מניח שזה משהו בסגנון של הפרנט נותן לי את כל הפרמטרים, והוא בעצם שואל אותי מה הגודל שאני הולך להיות במידה ו... לגמרי. כאילו, זה כל מה שצריך לעניין אותך, כי אתה כרגע מקטין ראש, אתה רק view. הוא אומר לך, אלה המגבלות ותחליט מה אתה עושה. הview לא מעניין אותו כרגע מה שני viewים או שלושה viewים מעליו עושים. הוא לא, לא מתעסק בלוגיקה הזאת, רק אומרים לו מקומית, זה מה שאתה יכול לעשות, ואתה צריך להגיד לי, איזה גודל אתה רוצה את הקלידים במגבלה הזאת, למשל? מעולה. אוקיי, סבבה. אז בואו נעבור ל-XML attributes, זה הקטע הקל והכיפי, והוא שימושי גם ל-flat custom view וגם ל-compound view. אז בעצם התהליך הוא שאנחנו יוצרים קובץ resource, שיש בו תגית של declare stylable attributes. אנחנו מוסיפים constructor ל-view שלנו, שמקבל attribute set, כדי ש... פריימוורק ידע לייצר אותו ולתת לו את התכונות מה-XML, ואנחנו מתחילים את התכונות האלה בוויו.
יאללה, אז יש לנו את התיקייה של resources, יש לנו בתוכה את values, איפה ששמורים ה-style, strings, diamonds, colors, אנחנו יוצרים קובץ חדש שנקרא לו attributes, attrs.xml, ויש לנו, אנחנו רושמים בו תגיד של resource, כי זה resource למעשה, resource שנקרא styleable. ואז בפנים יש לנו תגיד declare styleable, ואנחנו מחליטים איך נקרא לו, אנחנו נקרא לו בדרך כלל בשם של ה-view שלנו, כי יכולים להיות לנו כמה declare styleable, וכל אחד יתייחס ל-view אחר, למשל, ל-custom view אחר שיצרנו. אז אנחנו נקרא לו piano view, ונוסיף לו attributes של white key color ו-black key color. למה? כי החלטתי שזה מה שאני רוצה לשנות פה. אני רוצה איזושהי תכונת XML, שאני אוכל לעצב בעזרתה את ה-view שלי ב-XML, לשנות את הצבע של הקלידים השחורים או הלבנים. ואני נותנת לו פורמט של color, במקרה הזה, כי מדובר פה על צבע, כי זה resource של צבע, אני רוצה שיקבל resource של צבע, ובאותה מידה אני יכולה לתת לו עוד הרבה סוגים אחרים, dimension, boolean, enum אפילו, string, יש לי גם reference, מה זה reference? זה שאני אוכל לתת לו, נגיד, ID של drawable אחר, או reference ל-resource אחר. אז אוקיי. אז יש לי פה את הקונסטרקטורים, עכשיו אנחנו רואים את שלושת הקונסטרקטורים של ה-view. הראשון זה באמת הקונטקסט הבסיסי שהשתמשנו בו בהתחלה. כל אחד מהם קורא לשני, אני כאילו משרשרת אותם בעצם, כדי שאני אוכל לעשות את הפעולה של ה-init רק פעם אחת. ואז אני מקבלת פה קונטקסט בקונסטרקטור הספציפי הזה, אני מקבלת פה attributes, ויש לי אפשרות גם, אם אני רוצה, אני לא חייבת, אבל אני יכולה גם להכניס לו סטייל. כלומר, נגיד שהצבתי איזשהו סטייל פייל, סטייל ריסורס עם attributes מסוימים לסטייל מסוים, ואז אני רוצה לתת לביו את הסטייל הזה, אז פה הוא יכניס לו את זה בקונסטרקטור. ואני עושה init attributes עם ה-attributes שקיבלתי. מה קורה בתהליך הזה? אני מקבלת, לוקחת את ה-attributes, ואני קוראת לקונטקסטים בפונקציה שנקראת obtain style attributes. זה בעצם הפונקציה שמושכת לי את ה-attributes מתוך ה-resources, מתוך ה-resource שהגדרתי, ואני נותנת פה את ה-attributes ל-view. אז בואו נראה ממש איך זה קורה. אני אומרת לו לאיזה resource להתייחס, זה נקרא R-Stylable Piano View, כי זה השם שנתתי לו. 0-0, אני לא זוכרת מה זה כרגע, מוזמנים לבדוק. עכשיו, ברגע שאני עושה apply, למה בעצם אני עושה apply? מה הפונקציה הזאת מחזירה לי? היא מחזירה לי typed array, typed array שמכיל בתוכו את ה-attributes שהגדרתי בקובץ resource. ואני בעצם ניגשת ל-typed array הזה, ואני אומרת לו get color. למה color? כי הגדרתי פורמט של color. אז אני מושכת אותו בעזרת get color, ואני נותנת את ה-color הזה ל-white keys color שלי, שהוא property בview. פה אני ממש לוקחת את הפרופרטי מה-XML, נותנת אותו לפרופרטי שלי בוויו. אז אני צריכה לגשת ל-R Styleable, Piano View, מקף White Key Color. עכשיו חשוב לזכור את המקף תחתון, זה משהו שנתקעתי עליו שעות, כי אולי בגרסה הנוכחית של Android Studio הוא זוכר את זה, אבל בגרסאות קודמות אני זוכרת שהוא פשוט לא... הוא לא נתן, הוא לא הציע לי את זה. הייתי צריכה לזכור שזה piano view, מקף תחתון, ואז השם של האטריביוט, אז סתם טיפ שתזכרו. ואני צריכה לתת לו איזשהו ערך דיפולטיבי, למקרה שהוא לא מוצא את זה. אז אני אתן לו את הערך שכבר הגדרתי. תראה, הקריאה לגט קולור היא לא טייפ סייף, כלומר, זה סוג של קאסטינג שאת מניחה שהסטיילבל הספציפי הזה הוא מסוג קולו, נכון? בשלב הזה. כן, נכון. נכון. זה יכול גם להיכשל. אם אני קוראת לטייפ אחר והאטריביוט שלי בטייפ אחר, אז זה יכול להיכשל. עכשיו, אני בדרך כלל יודעת איזה טייפ אני הגדרתי, כלומר, אז קל לעלות על זה. ובסופו של דבר, אני עושה finally, כי אני רוצה שגם אם זה נכשל, בכל מקרה שה-finally הזה יקרה, אני עושה recycle לטייפ טרי שלי.
למה? כי type array הוא resource משותף, וחייבים למחזר אותו. מה זה למחזר? זה בעצם מרוקן אותו, והוא לשימוש חד פעמי. הוא רק בשביל להעביר לנו את ה-attributes, ואנחנו זורקים אותו, הוא לא מעניין אותנו אחרי זה. אוקיי, אז ואז אחרי שעשינו את הפעולה הזאת, אנחנו כבר יכולים ב-XML לקרוא ל-black key colors, ולתת להם איזה צבע שאנחנו רוצים, ול-white key colors, והכלי הזה יש לו המון המון כוח, כי אפשר באמת לעשות אותו לכל attribute שנרצה. כמו שראיתם, עשיתי אותו ל-inam, ב-compound view שלי, אפשר ל-dimension, וכל תכונה שאתם רק תרצו לעצב ב-view שלכם, תוכלו לעשות את זה פה, וזה ממש ממש מגניב. אז, ואפשר לעשות, אם אנחנו רוצים לשנות צבע, נגיד programmatically, אז אנחנו יוצרים לו setter, והכי חשוב שברגע שאנחנו מתחילים את הצבע, אנחנו נצטרך עוד פעם להגדיר את ה... לצייר את ה-view שלנו עם הצבע החדש. אנחנו נעשה עוד פעם init keys עם נגיד הצבע ששינינו, כלומר שהפיינט ידע להתחיל את עצמו עם הצבע החדש, ו-invalidate, כי אנחנו חייבים כדי שאם אנחנו רוצים בזמן ריצה שיראו את השינוי, אז invalidate קורה עוד פעם לאונדרוב, ואז הוא יצייר עם הצבע החדש. יפה. אז ממש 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 בקצרה, כי נשאר לנו ממש מעט זמן, נעשה את מה שווה הפסנתר שלנו בעצם אם אנחנו לא יכולים ללחוץ עליו ולעשות עליו דברים. אז זה קטע די אינטואיטיבי, אני די ארפרף עליו. אנחנו יכולים ליצור איזשהו אינטרפייס, key on, key off, אנחנו רוצים לדעת מתי key קליד נלחץ, מתי הוא גורם כדי לשנות את הצבע שלו, וניתן לו פה איזה אובייקט של key. מה זה אובייקט של ה-key הזה שעכשיו הבאתי לכם? אז אני רוצה שיהיה לי רפרנס, כדי שאני אדע להבדיל בין הקלידים, אני רוצה שאובייקט כזה של key ייתן לי רפרנס לרקטנגל שלו, איפה הוא ממוקם על המסך, לצבע שלו, לפיינט שלו, שאני אוכל לשנות ספציפית את הקליד הזה ולא את כל הקלידים מהסוג הזה. אז אני ממש רוצה שכל קליד ייצר אותו אובייקט כזה. אז אני אצור איזשהו דאטה קלאס, אם אני אתן לו את הרקטנגל, פיינט משלו, זה הסברתי, אם מישהו לא הבין, אז הבנתם למה אני אתנת לו פיינט משלו, ולא משתמשת בפיינט שהגדרתי כלייזי בהתחלה? אז אני אסביר, שאם אני אשתמש בעצם באותו הפיינט לכל הקלידים, אז אם אני אשנה אחרי זה את הצבע, זה ישנה לי את הצבע של כל הקלידים. אני רוצה שאם אני לוחצת על קליד, רק הצבע שלו ישתנה. והוא לא ישנה לי את כל הקלידים, אני אוכל בדיוק לשלוט בכל קליד שהצבע שלו משתנה. אז אני חייבת אינסטנס של פיינט נפרד לכל קליד, ואני שומרת פה רפרנס בכל קליד לפיינט שלו. אני רוצה לדעת אם הוא לבן או שחור, יש לי רק שני סוגי קלידים כרגע, ואני יכולה לתת לו גם שם אם אני רוצה לעשות עם זה משהו, למשל אחרי זה. אוקיי, אז אני מייצרת רשימה של קלידים לבנים, ואני מאתחלת באיזשהו רקטנגל ריק, את הפיינט שאני רוצה על הקלידים הלבנים, וזה יהיה הקלידים השחורים שלי באותה צורה. ואז כל מה שנשאר לי זה לשנות את המתודה שלי מקודם, של draw keys. קודם ציירתי עם הפיינט הכללי, ועם הרקטנגל שייצרתי באותו רגע. עכשיו אני רוצה בעצם לקחת את הפיינט מהקליד הספציפי שלי. שעשיתי אינסטנס לכל קליד אינסטנס של פיינט, כי אני חייבת שהם יהיו נפרדים ועצמאיים. אז אני אקח את הפיינט מהרשימת קלידים שלי, וכנ"ל אני אתחל את הרקטנגל שלו עם המידות שחישבתי מקודם, ואז אני פשוט אצייר את הרקטנגל של הקליד, ואז יש לי גם רפרנס אליו, אני יודעת בדיוק מה המיקום שלו על המסך. ומתי זה יהיה חשוב לי? כשאני אעשה override ל-untouch event. ואז ב-untouch event אני מקבלת את הקואורדינטות של ה-x וה-y של איפה המשתמש לחץ. בעצם untouch event זה פונקציה שאני עושה ל-override כשאני רוצה להחליט בשביל ה-view איך הוא יטפל כשנוגעים בו. אז אני מתייחסת לקואורדינטות של הלחיצה ואני אומרת תמצא לי על איזה קליד הוא לחץ. אני עוברת על כל הקלידים השחורים ועל כל הקלידים הלבנים ואני בודקת עם הרקטנגל שלו, מכיל את הקואורדינטות x, y שנלחצו, אני מחזירה אותו. ואז אני יודעת בדיוק על איזה קליד נלחץ, ואז כשיש לי action down אני יכולה לקרוא לפרס קי, ו-action up release קי.
מה אני עושה בפונקציה הזה ללא הרבה, כרגע אני רק משנה להם את הצבע. עשיתי איזשהו ליסטר כזה שאפשר יהיה להירשם אליו מבחוץ, שאוכל להגיד לחצו עליי או שחררו אותי. ואז אני נותנת, אני משנה את הצבע בהתאם, אם הוא נלחץ אני רוצה שיהיה לו צבע לחוץ, ואם הוא משוחרר אני רוצה שהוא יחזור לטבע הטבעי שלו. אני קוראת ל-invalidate, וזה הכרחי כדי שאנחנו נעשה דרום מחדש לביו ונראה את השינוי, ואני יכולה עם הליסנר הזה להודיע לכל מי שרוצה מבחוץ, לחצו עליי, ואז הוא כבר יוכל לטפל ב, נגיד להשמיע צליל בהתאם לקליד הזה, או להראות איזשהו משהו על המסך, או כל מה שנרצה. אנחנו פשוט אומרים החוצה, לחצו עליי, ומשם קחו את זה. זה כל מה שהוויו בעצם צריך לדעת, הוא לא צריך לטפל בתוכו, בתוך עניינים כמו סאונדים וכאלה, הוא רק מטפל בלוגיקה של ההצגה של עצמו. ואז באמת כשאנחנו לוחצים על הקלידים, יש לנו קליד לחוץ, קליד משוחרר, וזה פשוט ממה שעשינו בלי on-click listener'ים וכל מיני דברים כבדים כאלה ומסורבלים. וזהו, וזאת התוצאה הסופית שאפשר לממש עם כל מה שלמדנו, כל השאר אני אשאיר כתרגיל למשתמש, ואתם מוזמנים לראות את הקוד המלא פה, מי שרוצה. וזהו. נגמר, תודה רבה. אני מקווה שלמדתם ככה, אני מקווה שלמדתם ככה, שזה ייתן לכם עכשיו פחות, יותר כלים ופחות כאילו, מי שלא התנסה עם זה כל כך יותר כאילו בקלות לגשת לזה ואיך, כאילו, ולא לפחד ולהבין ככה את את הקווים המנחים. תודה רבה. זהו, קבע שנהנתם. תודה רבה. ניצן, תודה לכם. ולכל מי שהשתתף, תודה. תודה, תודה לכולם. רגע, הלינק להרצאה שמוקלטת עכשיו, איפה הוא יהיה? אנחנו נפרסם אותו בפייסבוק. סבבה. זמן טוב להפסיק את ההקלטה.